תראו, אני אפתח ואומר כך, אנחנו הרבה עוסקים בשאלה, אני מבין שאצל סוציאליסטים השאלה הערכית היא שאלה חשובה מאוד. השאלות של מבנה חברה, ראוי, נכון, הן שאלות כבדות משקל, ואני מניח שאצל מרביתנו זאת המוטיבציה הראשונית אולי, להתחיל כשאתה נתקל בעוול, להתחיל לחשוב אם יכול להיות איזשהו סדר אחר. אבל בסופו של דבר אנחנו גם מגיעים לשאלה שבדרך כלל אנחנו נתקלים בה, אוקיי, זו הטענה, מדובר פה באמת בדבר שיש בו הרבה מאוד רצון טוב, הרבה מאוד ערכים שמקובלים על כולם וכולנו היינו רוצים, עולם צודק, נאור יותר, אבל איך זה עומד ביחס לכלכלה? זאת אומרת, אפשר להגיד שהוויכוח שמולו עומדים סוציאליסטים ברמת הבסיס, לא ברמת הפוליטיקה היומיומית, היא השאלה האם ההצעה הסוציאליסטית היא הצעה תקפה מבחינה כלכלית או כטענת מבקריה, האם היא איני סותרת את ההיגיון הכלכלי שבתוכו מתנהל העולם המודרני, ולכן ככל שהיא אולי ראויה מבחינה מוסרית וככל שהיא דבר נפלא ומועיל ומפתה מבחינת הצדק והעמדות הרגשיות, הרי מבחינה רציונלית הוא איננו עומד במבחן הכלכלה ולכן מותר שנתבגר ונאמר, אוקיי, איך אומרים, מי שלא היה סוציאליסט בגיל 20 הוא מנוון, אבל מי שנשאר סוציאליסט בגיל 40 הוא אידיוט, כן? אז זה הרי הלוגיקה של הטענה הזאת. ואני רוצה לטעון את הטענה בהפוכה, לא בקשר למנוון ולאידיוט. אני רוצה לטעון את הטענה שאם מתבוננים על ההיגיון הכלכלי של החברה המודרנית, אז לא רק שהסוציאליזם מתבקש מתוך ההיגיון הזה, אלא שהקפיטליזם מופיע כשיטה רעה מאוד, בלתי יעילה, או בלתי יעילה לרוב הגדול, אבל גם בלתי יעילה להתפתחות הכלכלית בכלל, לניהול החברה התעשייתית. זאת בעצם תהיה הטענה שאני ארצה לטעון, שההיגיון של הסוציאליזם נובע מתוך הגיונה של החברה התעשייתית, שהיא החברה המודרנית. הוא איננו מנוגד לה. נהפוך, טענתי תהיה, שהקפיטליזם מנוגד להיגיון של החברה התעשייתית. וזה מוביל אותי להבחנה הראשונה שאני רוצה לעשות, הבחנה שמרביתנו, לא, מרביתנו, בדיון או בשיח המקובל, מרבים לערב בינה, כשמרבית שישנה תפיסה רווחת שאומרת שהבסיס שלה הוא זה. שקפיטליזם וחברה תעשייתית זה היינו הך. כשאנחנו, ותשימו לב שבשיח השגור, באמת המונחים האלה משמשים כמונחים נרדפים כמעט. אנחנו מדברים על חברה קפיטליסטית, ואנחנו מדברים על חברה תעשייתית, והפוך. ואני רוצה לטעון שמטעמים אנליטיים, יש קודם כל להבדיל בין השניים. נכון הוא, שמבחינה היסטורית, החברה התעשייתית התפתחה בעיקרו של דבר בתוככי הסדר הקפיטליסטי. יכול להיות שבמובנים מסוימים היא אפילו העצימה אותו. אבל מכאן אין נובע הדבר שחברה תעשייתית וקפיטליזם הם אותו דבר. אני רוצה לטעון שההיגיון של שניהם הוא היגיון הפוך. אם עשינו את ההפרדה האנליטית בין חברה תעשייתית לקפיטליזם, אז בואו נשאל במה אנחנו מדברים כשאנחנו מדברים על חברה תעשייתית. מה הרעיון שלנו? הרעיון שלנו שאנחנו מדברים על חברה תעשייתית הוא ההיגיון של חברה שמקיימת חלוקת עבודה הולכת וגוברת. חברה שההתפתחות שלה מונעת על ידי עקרון חלוקת העבודה. שימו לב, בכל ספר מבוא לכלכלה, שלא תקחו, אחד השיעורים הראשונים תאמר לכם את הדבר הבא, שאם יש
כפר שיושב בעמק, יש כפר שיושב על ההר, ותושבי העמק מגדלים על כל דונם 50 קילו תפוחים ו-100 קילו חיטה, ואילו התושבים שיושבים על ההר מגדלים על כל דונם 100 קילו תפוחים ו-50 קילו חיטה, מהו ההיגיון הכלכלי הפשוט? שאלה שגרים בעמק יקדלו חיטה בלבד, ואלה שיושבים על ההר כאילו תפוחים בלבד, יחליפו ביניהם מה שאנחנו קוראים עקרון ההתמחות, ואז התוצר החברתי יגדל, וכתוצאה מכך תתאפשר התפתחות נוספת. תשימו לב שזה פחות או יותר ההיגיון התעשייתי. החברה התעשייתית בנויה על חלוקת עבודה הולכת ומתפרטת, זאת אומרת שנעשית מפורטת יותר, בטווח אינסופי של פעילות של החברה האנושית. אנחנו רואים את זה החל מתחומים שהם תחומים של ייצור של מזון ותעשייה וחינוך ובריאות, כל תחום שלא תקחו, תראו שההתפתחות שלו בעצם מבוססת על מה? על מכניזם מאוד מאוד מפורט של חלוקת עבודה. זאת אומרת, ומיד אנחנו נחזור לכך, ההיגיון איננו היגיון של, שימו לב, בדרך כלל מקובל להגיד, כתוצאה ממה מתפתחים הדברים, זה רק כתוצאה מן התחרות. אבל שימו לב, זה נחזור שנדבר על זה, על העניין של הקפיטליזם. אבל שימו לב שבפועל, אנחנו בעצם, החברה מתפתחת ככל שהיא מגדילה את חלוקת העבודה. מרבית היושבים כאן, אני מניח, אני מספיק, לפחות אם אני רואה לפי הפנים, לפחות מחצית היושבים כאן, זוכרים את התקופה שמחשבים היו איזה, שיכולת לומר, המחשב הזה איפה הוא יוצר. נכון, היום זאת נראית שאלה לגמרי חסרת משמעות, משום שברור לנו שהמארז שבתוכו ארוז לנו, ארוזים לנו כל החלקים שבסופו של מרכיבים את המחשב, אין לנו שום סיבה טובה לדעת מאיפה הם הגיעו. כנראה שמרביתם מסין, אבל אף אחד לא יודע איפה הם נארזו, איפה ככה, איפה הפטנט, איפה החברה, ואת זה המושג של חלוקת העבודה, אני עוד אחזור למושג הגלובליזציה. אבל שימו לב שגם כשאנחנו אומרים גלובליזציה, אם כבר אמרנו את המילה, אין, אנחנו אומרים, אחרי, אנחנו אומרים על המושג הזה יוצר מערכת אסוציאציות מאוד רחבה אצל הרבה מאוד אנשים, אבל בבסיסו של דבר מה המושג הגלובליזציה? הרחבה מקיפה ביותר ועמוקה ביותר של תהליך חלוקת העבודה. אגב, זה מלווה את החברה התעשייתית מראשיתה. אני מניח שהיושבים כאן מכירים את המניפסט הקומוניסטי, אז שם מרקס יש לו איזה שיר הלל למה עושה התאוס, כן? והוא מתאר בדיוק, אנחנו יכולים לקחת את הקטע שמופיע שם ולשים אותו כקטע שמתאר את מה קורה בימינו ואת מונח הגלובליזציה. אז מצאים עליו שהמושג הרלוונטי לתחילת, לכל דיון בחברה התעשייתית, שהמכניזם המוביל אותה הוא המכניזם של חלוקת העבודה. עכשיו, מה נובע ממכניזם של חלוקת העבודה? מהמכניזם של חלוקת העבודה נובע שאם אני מסתכל רק עליו, אני כרגע מזיז את הצל שלו, שזה הקפיטליזם, ומתבונן רק בו, אם אני מזיז אותו הצידה, מה שאני מקבל לנגד עיניי זה שבעצם חלוקת העבודה הולכת ומגדילה את הזיקות החברתיות. את מה? הזיקות החברתיות. בעצם תהליך התאוס הולך בהדרגה והופך את החברה האנושית ליותר ויותר תלויה בחלקיה השונים אלה באלה. לא, אני, מאחר והדיסציפלינה שאני בא ממנה היא היסטורית, היסטוריה קשור לכלכלה. אני יכול לתאר לכם, אבל ברור לגמרי שבעוד שהאדם בעידן הטרום תעשייתי, תלותו בחברה הייתה לאין שיעור נמוכה לחייו, מאשר תלותנו אנו. למרות שתודעת האינדיבידואליזם שלנו מפותחת יותר, תודעת האינדיבידואליזם הזאת היא לא משקפת היטב את היחסים או את המיקומה או את התנאים הכלכליים שתוכלנו אנחנו פועלים. ברור,
בשלום אתה. ברור לגמרי שאנחנו תלויים, תראו, בכל דבר, החל מהספקת מזונותינו והספקת בגדים, זאת אומרת, אנחנו כבר יודעים את המיומנויות הבסיסיות, ולא ניכנס כרגע להבחנה, מה יודעים בחברה תעשייתית לייצר את כל מרחב פעילויות הבית ללא תלות בשוק, ללא תלות בחלוקת עבודה. אוקיי? זאת אומרת, ברור לגמרי שתהליך חלוקת העבודה, תהליך התירוץ, תהליך חלוקת העבודה בעצם הולך ויוצר זיקה הולכת וגדולה בין אנשים לחברה, בין קבוצות שונות בתוך החברה, מתוך הצורך הזה של החילופין המתמידים כתנאי להתפתחות. זה ברור. זאת אומרת, מהו ההיגיון של החברה התעשייתית? ותשימו לב, אני בינתיים לא מדבר על בעלויות ואני לא מדבר על שום דבר. אני מדבר על התעשייה לכשעצמה, בתור עניין שעומד לעצמו. ההיגיון הוא שבעצם תהליך התיעוש יוצר חברה של אנשים שהזיקות ביניהן הולכות וגדלות. וכתוצאה מהזיקות, שהזיקות ביניהן הולכות וגדלות, וככל שהזיקות האלה הולכות וגדלות, אתה יכול לתאר לך, ההיגיון של החברה הופך להיות היגיון שניתן להגדיר אותו כחברתי. ובעוד שהעיקר ימי ביניים התלוי היה אולי בחברה מאוד מאוד ספציפית של הכפר שאני חי בו, אבל מעט מאוד בעולם שמחוץ לו, היום ברור לכולנו שהתלות שלנו, התלות החברתית, היא תלות שמקיפה הרבה מעבר לתחומים המיידיים. זאת אומרת, אם ההיגיון של חלוקת העבודה הוא היגיון חברתי, עכשיו, מה מתחולל בעידן הקפיטליסטי? מתחולל בעידן הקפיטליסטי שהחברה שההיגיון הפנימי שלה, שנובע מהמקום הטכנולוגי, שנובע מהמקום של היותה חברה תעשייתית, שהוא חברתי, בעצם אותו מנגנון מוטל אל מערכת ניהול, ושליטה שבנויה על עיקרון הפוך מן העיקרון התעשייתי. והוא העיקרון הקפיטליסטי של התחרות. תשימו לב, אם העיקרון של החלוקת עבודה הוא עיקרון שיוצר סוג מסוים או של צורך מסוים בהגדלת השותפות, ואני יודע, תכף אנחנו ניכנס לזה, איך אתה, אנחנו נראה שמדינת הרווחה היא לב אחד מההגיונות הברורים ביותר של הסדר התעשייתי. אבל שימו לב, קודם כל, ברמה מאוד פשוטה, הקפיטליזם מעמיד את הכל על תחרות בין פרטים ועל ניגוד ביניהם. מה פירוש המשמעות של תחרות? התחרות שהם מצויים ביחסים שהם יחסים שהאינטרס הפרטי ניצב כל העת מול האינטרס הציבורי, ובכל אופן ביחסים לא נוחים איתו. זאת אומרת, הקפיטליזם מארגן את החברה התעשייתית אל תוך מבנה שההיגיון שלו מנוגד להיגיון של הגיונה של החברה התעשייתית. אני ברור. מפתיע וברור. עכשיו, הסיפור של העידן הקפיטליסטי איפה, הוא סיפור של המתח, שבתקופות רבות מוביל לקיץ, של המתח בין ההגיונות הסותרים עלינו, בין ההיגיון המחברת של חלוקת העבודה התעשייתית, לבין ההיגיון של התחרות והרווח הפרטי שעומד בבסיסו של הקפיטליזם. האנשים הקרויים סוציאליסטים באים מאותו מקום שהם חושפים את הניגוד הזה ומציעים ההצעה, אם אני רוצה, לא כרגע, בלי כרגע להיכנס להם רזולוציות מאוד מאוד מפורטות, אבל ההצעה הסוציאליסטית היא פשוט לבטל את הניגוד בין ההיגיון התעשייתי להיגיון הקפיטליסטי, ולנהל את החברה שלנו, שהיא חברה תעשייתית על פי הגדרתה, מתוך היגיון שמתאים.
סוף המבוא. אם הערות, שאלות, זה פתוח. מה? נראה לי שהם רוצים שתמשיך עדיין. לא, בסדר, לא אמרתי את זה לצרכי התנ"ך. וגם נעשית הוקעת העוולות של השיטה הקפיטליסטית. כן, כן, תראה, אבל בוא נגיד לכם שאני רוצה להגיד משהו על הוקעת, תראה, זה נכון. אבל תראה, הוקעת עוולות יש לך כמעט בכל משטר, זה אחת הטעויות הרווחות למשל אצלנו. שאנשים באים אומרים לך, בוא ניקח את התנ"ך. נכון, בתנ"ך כתוב, לא תלין פעולת שכיר. נכון, וחי אחיך עמך, ויש לקט באב השכחה, ואותו דבר אני יכול לקחת את המנגנוני הסעד של הקהילה היהודית. אגב, שאלה שהגורמים שהם הכי ניאו-ליברליים בחברה הישראלית, תמיד מתפעלים מקופות הצדקה של הקהילה ומתרומות הגבירים. אז בסדר, אני אומר, תראו, השאלה של הוקעת העוול היא חשובה. אבל אני אומר, אני חושב שכשאנחנו עושים דיון, אני אומר פה, מאחר וההנחה שלי שליושבים כאן הרקע או הבסיס של ההכרה המוסרית, הערכית, אני מניח שאנחנו שותפים לו באיזשהו אופן. אני כרגע רוצה לדבר דווקא על המקום האחר, משום שבאותו רגע שאנחנו, ודרך אגב, זה היה אחד, ובאופן היסטורי, אחד האופנים הכי יעילים של המאבק של המעמדות השולטים להיאבק בתנועות הסוציאליסטיות, זה היה באמצעות כל מיני ממסדים כנסייתיים. שאומרו, מה, אתם מדברים על צדק, אנחנו, צדק זה אנחנו. מי עושה פעולות סעד ומי ככה ומי פה? זאת אומרת, במובן זה אני לא, השאלה של העוול כשעצמה, הגם שהיא חשובה, יכולה לקבל פתרונות שונים. גיידמק זה פתרון לשאלות האב. הרי בית תמחוי זה פתרון לשאלות האב. עכשיו, ברור לגמרי פתרון במרכאות, פתרון שמנציח אותן, ומייצר עוד קצת כל הזמן, שיהיה עוד פעם עוד יותר מה לפתור. אבל, אני אומר, לכן אני חושב שהשאלה או הדיון שאני חושב שכדאי, בלי לבטל את מקומו של כל הדיון הערכי וכדומה, כדאי גם להתבונן על המבנה. ואני חושב שבמובן זה, אני לכם מוכרח להגיד לכם שכשאני מתחיל, אני חושב שיש מקום שזה שהחברה הישראלית, במקום להציע הצעות סוציאל דמוקרטיות, נגרת כל פעם להצעות של חסד ו... כל מיני איזה רחמים קהילתיים, אני לא מתפעל מזה, ואני חושב שזה מנציח את הסיפור, אבל אחת הבעיות כדי להתמודד עם זה, זה בדיוק, אני חושב, לנסות לבצע איזה סוג כזה של ניתוח. עכשיו, מה שאמרתי על הניגוד בין קפיטליזם לסדר תעשייתי, זה בעצם אמירה כללית יותר, שמתוכה, שאנחנו מכירים, אני מניח שאתם מכירים, נגזרות שונות שלה, שאני אציין כרגע רק שתיים מהן. תראו, למשל, אחת השאלות שאנחנו שואלים, כשאנחנו מדברים על היתרון של שוויון בחלוקת הכנסות. נכון, אנחנו, כידוע לכולנו, אחת הבעיות המרכזיות של החברה הישראלית בשלושת העשורים האחרונים, זה הגידול המתמיד ואי-השוויון חלוקת ההכנסות. עכשיו, כשאנחנו באים ואומרים, כשהוויכוח הוא, כן, שוב, זה אותו ויכוח. מה באים ואומרים? שמה, גלובליזציה וסין, ואם לא נתייעל, ואין מה לעשות וכדומה. אני לא אכנס להפרחה של כל הטעונים האלה, כי אני רוצה ללכת למקומות אחרים, אבל תשימו לב, עצם הטעון, אז אנחנו באים, נגיד הטעון, השאלה הפשוטה, אוקיי. אז בואו נעמיד את הדברים למבחן. ואז, הטענה, שאני מניח שאתם מכירים אותה, שכשאנחנו מעמידים את השאלה האם מדינת רווחה וחלוקה שוויונית יותר של ההכנסות היא טובה או לא טובה, הרי אנחנו עושים את זה מול השאלה שלה ביחס לצמיחה, נכון? אנחנו לוקחים משתנה שמוסכם גם על ידי הניאו-ליברלים וגם על מתנגדיו, על הסוציאליסטים, כמשתנה שבסך הכל מסרטט מהלך חיובי חברתי. שואלים, האם, מה תורם יותר לצמיחה הכלכלית? מה מסתבר? ששוויון בחלוקת הכנסות, אם אני אצטט מחקר שיצא במאנגליה, שאומר שיש קשר
מחקר שיצא איפה? בוון ליר, שמסכם הרבה מאוד מחקרים שבודקים את המתאם בין שוויון וחלוקת הכנסות וצמיחה כלכלית. עכשיו שהרי, מה אומר ביבי? תכף נחזור, מה הייתה הטענה של ביבי? מה הטענה של רייגן וטאצ'ר? נכון, מה הטענה של מה שאנחנו קוראים רייגנומיקס? או כלכלת צד ההיצע, כפי שהם קוראים לזה, supply side economy. מה הטענה שלהם? הטענה שלהם היא שבעצם תן לבעלי ההון לרוץ, הם ייצרו יש גדול יותר, והיש הגדול הזה יטפטף אחר כך על החברה כולה, ובסוף כולם ייהנו, נכון, יהיה אי שוויון, אבל מה זה משנה? כי בסך הכל מצבם של כולם השתפר. אל מול הטענה הזאת נבדקו הרבה פעמים הקשרים בין שוויון בחלוקת הכנסות לבין ואז מה הסתבר? אם אני מסכם את אותו מחקר שהיה מבדיל, הוא סיכם כבר ב-2001 שורה ארוכה של מחקרים בעניין הזה, והוא אומר, ישנו קשר חיובי חזק בין שוויון בחלוקת הכנסות לבין צמיחה כלכלית. עכשיו שימו לב שזה פשוט נגזרת של מה שאמרתי קודם. תכף אני אתאר את הנגזרת הזאת. המחקר הוא יצא בהוצאת מוסד ון ליר על ידי מספר כותבים שנדמה לי הראשון שבהם הוא מומי דהן. זאת אומרת, אם תחפשי על פי מומי דהן, אז תוכלי למצוא את הפרסום. חוץ מזה, אם יש אתר למכללה, אז אפשר לסרוק את, אולי אפשר לסרוק את הדבר הזה לתוכו, כי זה באמת משהו. עכשיו, הם אומרים, עכשיו להתחיל לדון מהי מנגנוני התמסורת של הופכים את הזיקה בין שוויון חלוקת הכנסות לצליחה כלכלית, מה המנגנון התמסורת המתקיים זה כבר דיון רחב שמציעים אותו. עכשיו שימו לב דבר אחר מעניין, ששוב הוא נגזרת של אותו דבר של הדבר הזה שאני מצביע על ההבדל בין חברה תעשייתית וקפיטליזם, או על הניגוד בין ההיגיון החברתי להיגיון הקפיטליסטי. קחו למשל, אתם יודעים שאנחנו, גם את זה אני מניח, אתם יודעים, אני אמרתי לכם, אני מביא את זה בקצרה, אנחנו מזהים היום בעולם המערבי, עולם התעשיות המתקדם, שני משטרי רווחה. אופן קנים, עכשיו הוא משטר אנגלוס, משטר רווחה אנגלוסקסי ומשטר רווחה הצפון אירופי או סקנדינבי. עכשיו, מה מסתבר? מסתבר שבמשטר רווחה אנגלוסקסי, שישראל היא אחת מגרורותיו, המשטר הרווחה הזה למעשה צריך לקרוא לו משטר אנטי רווחה, אבל נניח, במשטר הרווחה הזה מעמד הביניים הולך ומצטמק באופן נמשך. ואילו במשטר הרווחה הצפון אירופי, הסקנדינבי, מעמד הביניים הולך ומתרחב. ההגדרה, כלומר, הסקנדינבים לא יאהבו את ההגדרה של מעמד ביניים, כי הם מופיעים לראות את החברה שלהם כחברה שחותרת למעמד אחד. כן, כן, אבל אני מדבר בישראלית. השליטה שלי בסקנדינבית, בשפה החברתית הזו, נכון, אגב, תשימו לב, הסקנדינבים, משום שהתפיסה שלהם שהחברה צריכה להיות חברה שבעיקרו של דבר מכילה בתוכה, שרוב, אגב, זה אפילו שמעתי שהייתי בביקור בפינלנד, בפני מדריכת תיירים, שלא חשודה בשום אינדוקטרינציה, אלא היא סיפרה לנו על פינלנד, ובין השאר היא אמרה את הדבר הזה, אבל אני אומר במונחים ישראלים, במונחים השוואתיים, נדמה לי שכדאי לשים לב, שבמשטר הרווחה הסקנדינבי, מעמד הביניים הולך ומתרחב, ואילו דווקא ואילו במשטר רווחה אנגלוסקסי יש זליגה של מעמד הביניים, כמובן בעיקרו של דבר, אל המעמד הנמוך. אוקיי, אז עכשיו אנחנו באים ומדברים בעצם על השאלה, מהו
עכשיו תראו, ההיגיון הקפיטליסטי, אני טוען, מנוגד להיגיון התעשייתי. כן. מישהו שמתנגד, יגיד לך, אוקיי, בסדר, אז אני לא מבינה את זה, שיכול להיות שבאמת כולם נהנים מהצמיחה, וצמיחה תהיה בעצם... לא, אבל גם מגדילים אותה. לא, אבל זה לא בדיוק סותר. למרות שאני... אני שכן מסכימה על זה, אבל זה לא... לא, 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 מה שמך? קרן אור. קרן אור, תקשיבי, עזוב, עזבי... זה לא בדיוק סותר לך, תקשיבי. לא, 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 רגע, רגע. לא, לא, זה בדיוק. טוב שהעלית את זה. השאלה, הנקודה, כשאנחנו אומרים מעמד ביניים, כשאנחנו אומרים את המילה הזאת, אז כמובן המילה הזאת בפני עצמה הרי מניחה המון הנחות סוציולוגיות בתוכה. אבל בעיקרו של דבר, כשאת מדברת על משטר, שאנחנו שואלים את השאלה, מהו המשטר שמייצר מצבי צמיחה? וכשאת באה ואומרת שחלוקה שוויונית או גידול בשוויון בחלוקת הכנסות מגדיל צמיחה, מה עושה שוויון בחלוקת הכנסות? הסקנדינבים מגדילים את השוויון בחלוקת ההכנסות. זאת אומרת, השני המתארים האלה שאני מתאר אותם, השוויון בחלוקת ההכנסות והצמיחה והמעמד הביניים, הם מסתרעים או נובעים איתו היגיון פעולה עצמו, משום שמה המשמעות של גידול במעמד הביניים? זו בדיוק המשמעות של הגידול בשוויון בחלוקת ההכנסות. אבל זה לא משמעות של עצמך. אבל מכאן אני אומר, אם יש לנו פה שני משפטים, משפט אחד אומר, ישנו קשר חיובי חזק בין שוויון בחלוקת הכנסות וצמיחה. משפט אחד. יש לנו משפט שני שאומר מה? משטר, נגיד מדינת רווחה מפורטת יותר, זה המשמעות של משטר רווחה הסקנדינבי, מגדילה את מעמד הביניים. משפט שני. אוקיי, עכשיו מהו היחס ביניהם? המושג של גידול בשוויון בחלוקת הכנסות נכנס אל תוך משטח הרווחה הצפון אירופי. זה המשמעות, אני פשוט מנסח את זה בוורבליה, במילים אחרות, אבל המונח של שוויון בחלוקת הכנסות נכנס אל תוך המונח של גידול במעמד, כי אחרת איך זה קורה? זאת אומרת, לולא היה גידול בשוויון בחלוקת הכנסות. הוא לא מסביר, הוא נכנס, אבל הוא לא מסביר. לא, הוא נכנס אל תוך הדבר הראשון. המשפט השני לא בפני עצמו מסביר את הצמיחה. המשפט השני הוא נובע, או הם מסבירים אחד את השני, הם לא אומרים את אותו דבר בצורות שונות. בהחלט, וזה את צודקת, הם לא אומרים את אותו... לא, אני לא נתנתי שהמשפט השני, המשפט הראשון נכון מתוקף המחקרים שעליהם הוא מבוסס. המשפט, בואו נעשה סדר. המשפט הראשון הוא לא איזה קביעה שמחפשת עכשיו הוכחות. המשפט הראשון הוא סיכום של הרבה מאוד מחקרים אמפיריים. אוקיי? אז הוא בפני עצמו מבוסס על אותם מחקרים אמפיריים. עכשיו אני אומר, תראי את המתאם בינו לבין הדבר הבא. אוקיי. הלאה. אז זה פרק ב'. תשימו לב שיש פה איזשהו מתאמים בין הדברים. עכשיו בפרק ג'. תראו, העניין הזה של הקפיטליזם כדבר שמנוגד להיגיון התעשייתי. או להיגיון של החברה המודרנית. זה, הרי זה נשמע הטיעון המופרך מכולם. נכון? כי הצורת חשיבה, זאת אומרת, אם אתם תבואו ותאמרו את זה, נגיד בלי ההקדמות, גם אחרי ההקדמות אם תגידו את זה, שמעתי כרגע להגיד, אז אני מניח שהמסקנה תהיה מנוד ראש במקרה הטוב, וברור מספר הטלפון של שירותי בריאות הנפש במקרה היותר מתבקש. עכשיו, כי תשימו לב, בעצם אנחנו מדברים על מהלך שבו מצד אחד על מה בנויה החברה התעשייתית. וזה בעצם הדילמה המאוד מאוד בסיסית שלה. היא בנויה על שיתוף הולך וגדל של אנשים ככוח עבודה. ככוח עבודה שאמור להיות משכיל יותר. ככוח עבודה שהוא בסופו של דבר גם כוח הצריכה.
נכון? בסופו של דבר, אם אנחנו מדברים פה על מערכות שמייצרות, אז בסופו של דבר, זהו גם כוח הצריכה שקונה אותם. זה מה שהרבה יצרנים הבינו, שיש איזו זיקה בין מה שהם, בין השכר הנמוך שהם משלמים לפועליהם, לאי היכולת שלהם לקנות את התוצרים שלהם עצמם ושל חבריהם. הם הבינו את זה. זאת אומרת, הסתירה או הבעייתיות הזאת היא בעייתיות שמובנית אל תוך לב ליבו של העניין. ולכאורה היינו יכולים לומר שמה מה שאנחנו רואים בקפיטליזם זה ניסיון מתמיד ללכת על הקו הזה. של מצד אחד, איך אתה משתמש באוכלוסייה, הן ככוח ייצור והן ככוח צרכני, אתה זקוק לה. ומצד שני, אתה מנסה שהיא תקבל מה שפחות בתוצר החברתי הכללי. זה בעצם המנגנון שלתוכו עובד הקפיטליזם, אבל אני רוצה לטעון שזה לא רק זה. כן, כן. מנסה לטעון או שאתה לא מנסה עון שלהם, שהרבה פעמים, במיוחד טובות, בחברה הישראלית, יש העלאת מחירים של הרבה מאוד דברים, בכל דבר. אבל משום מהל, אין בדיוק העלאת שכר לעובדים, אבל במקביל לזה. תראה, מה שאני רוצה, נכון, זה אחד הביטויים של הסתירה. זאת אומרת, מה שאני רוצה לטעון הוא שהשיטה הקפיטליסטית ניצבת בפני סתירה. מה שהבטאת כרגע זה חלק מהסתירה. זאת אומרת, הם מנסים כל הזמן ללכת על איזשהו קו גבול מאוד מאוד עדין שהם גם יודעים לחשב אותו. אגב, החשבון הזה הוא חשבון שמתחיל מעצם ימיו של... כשהיה צריך להתחיל לחשבון מהו שכר עבודה. איך התחילו לחשב מהו שכר עבודה? אז בהתחלה אמרו ששכר עבודה, נגיד אם אני אגיד את זה בצורה לגמרי ברוטלית, שכר עבודה הוא הדבר שצריך לאפשר לפועל לחיות ולהתרבות. זאת אומרת, לגדל את הדור הבא שלו. עכשיו, מה נובע מזה? עכשיו, השאלה, פתאום הסתבר שיש פתאום איזה עניין של רמות תזונה, ופתאום יש שינויים במחירים, ופתאום יש דיור ושכר וחם, מה? אז אני אומר, בעצם לכל, מאחר והקפיטליזם בנוי על סתירה עצמית מתוכו, שאותו דבר שמבחינתו הוא ההון האנושי וקהל הצרכנים, או זה קהל היצרנים וקהל הצרכנים שלו עצמו, אותו, ואיתו הוא מקיים מסע ומתן מתמיד, איך לעקר אותו משתי היכולות האלה, ובכל זאת להשתמש בו. אגב, זה בדיוק את הסתירה הזאת, למשל הסוציאליזם מנסה לפתור. מהים? כי מה עניינו של הקפיטליזם? הוא לרכז, להגדיל כל הזמן את הנפח של ההכנסה שנשארת בידי מה שקוראים הקפיטליסטים. זאת אומרת, הסתירה הזאת היא סתירה מובנית אל תוך העניין הזה. עכשיו, היא סתירה מודעת, זה לא איזו סתירה שאתה צריך... היא סתירה שיש עליה, הכלכלה הקפיטליסטית מודעת אליה, יש לה המון הסברים למה זה טוב מה שהם עושים בסופו של דבר. עכשיו אני רוצה לטעון שמעבר לסתירה הבסיסית הזאת, שהיא ברורה, זאת אומרת שהסתירה שעומדת בין האינטרס שלי נקרא לזה קפיטליסט, לבין העובדה שאותם אנשים, שאותם אני מנצל, זה אנשים שלהם אני גם אמור למכור. והיחס הזה בין הצורך שלי שהפועלים האלה יהיו מסכימים יותר לבין הרצון שלי להשקיע מינימום בהכשרה שלהם. בין הרצון שלי שהם יקנו את התוצרים שלי לבין הרצון שלי לשלם להם הכי פחות, זאת אומרת שלא יהיה להם. הסתירה הזאת היא סתירה ברורה. עכשיו, אני רוצה לטעון שמעבר לסתירה הזאת, מתחברות הרבה סתירות נוספות שעוסקות במושג היעילות. למשל, אם אנחנו מתחילים לחשוב באופן חברתי, נכון? אנחנו הרי תמיד מספרים לנו שקפיטליזם זה נורא יעיל. תמיד מספרים, מדברים בשם היעילות. אני רוצה לעשות מבחן יעילות קטן. תראו, אני יודע איזה מוצר צריכה עכשיו הוא נורא... אני יודע, כולם מייצרים עכשיו כל מיני פלאפונים מתקדמים יותר ויותר. עכשיו, ברור לכם שכל הפלאפונים האלה בסופו של דבר הם שכפול האחד של השני. אבל, מבחינת ההשקעה החברתית,
כרגע, בהרבה מאוד מעבדות בעולם, יושב כוח אדם טכנולוגי מעולה, ועסוק במה? בלייצר את אותו מוצר. נכון? הם בסך הכל הרי כולם האפיונים של המוצרים, לא נורא, לא מאוד שונים זה. אחר כך אבל מישהו יבוא ושכנות שאתה צריך להחליף טלפון כל שנה. רגע, עזבי, זה כבר... לא, אבל אני בכלל לא נכנס לעניין הזה, זה כבר כל פגעי חברת הצריכה, שאת זה אנחנו... לא, אבל אני... רגע, אני לא רוצה... תשובה. לא, ממש לא. אני בכוונה לא רוצה להיכנס לכל פגעי חברת הצריכה שמוכרים לנו. אני רוצה לדון על ההיגיון הכלכלי הבסיסי, שאם מדברים על מונח היעילות, זאת אומרת, אם מבחינה חברתית, אם אני הבעלים של נוקיה, ואם אני הבעלים של אריקסון, ואם אני הבעלים של מוטורולה, ואם אני הבעלים של, לא יודע, מי עוד מייצר? סמסונג. כן, אז מאוד ברור למה יש לי עכשיו אינטרס להושיב אלפי מהנדסים שהם ייצרו את אותו מוצר עצמו, בתקווה שאני אקדים את כל מתחריי בחצי שנה, או בשלושה חודשים, ויצא לשוק ראשון, ו... ארוויח את כל הרווח. אבל מבחינה חברתית, תשימו לב, עכשיו אנחנו מסתכלים על זה כתהליך טבעי. משום שמנקודת ראותנו, ברור, סמסונג זה ישות עסקית, קיה זה ישות עסקית, אריקסון זה ישות, מוטורולה זה ישות עסקית, נורא ברור להם שהם מתקוטטים אחד על השני. אבל אתם זוכרים מה אמרנו על העניין התעשייתי, שהוא בנוי על חלוקת עבודה ועל שקלול חברתי. ברור לגמרי שמחיה חברתית זה הפסד טוטלי. כי בעצם בשם העיקרון של התחרות ביניהם, המון כוח אדם טכנולוגי מאושפז כדי לעשות בדיוק אותו דבר. זאת אומרת... אתם מייצגים יותר עבודה. מה? אם זה לא היה, אם זה היה מונופול, אז אולי רק אותם אלף מהנדסים. לא, אבל אולי אתה יכול לייצר הרבה מאוד דברים אחרים. זאת אומרת... פרויקט תל אביב, ברור, ברור לגמרי. ברור לגמרי, עכשיו תראו, ברור לי שהשיקול שאני אומר כרגע זה באמת עוד תחנה אחת בדרך, כן, לפסיכיאטר המחוזי, אם אתה תדבר מחוץ להקשר שאנחנו בונים את, את הדיון, אבל תשימו לב, אם אתה מניח שההיגיון התעשייתי הוא היגיון של חלוקת עבודה, בעצם מה מכניסה התחרות לתוך עקרון חלוקת העבודה? היא מכניסה לתוכו חסמים. עכשיו, החסמים האלה מתבטאים במה? החסמים האלה מתבטאים באובדן של כוח אדם הנדסי, נגיד, בכוח של חומרי גלם לייצום, שהוא שברור לגמרי שהעולם שלנו מייצר הרבה יותר מכפי שהוא צריך, הוא פשוט לא מחלק את זה, חדום, אז זה הופך אחר כך לנוצרים, תהליכים שלמים שבנויים על חוסר היעילות. יש משהו בתחרותיות, גם ילדים קטנים, התחרותיות זה משהו גדול למוטיבציה. רגע, את הפסיכולוגיה, אני לא מחזיק מעצמי כפסיכולוג לילדים קטנים, אני רק אקרא, רגע, אבל אנחנו עכשיו, אני עכשיו שואל עליהם. גם השיטה חינוכית. רגע. אני קודם כל, תראה, אם אני נוטוען טענה שהיא בתחום, נגיד כלכלי מסוים, טענה אלטרנטיבית. אז תשים לב, אגב, הדיון הוא נורא, אתה לא עונית לי עכשיו בטענה, תראה, כמו שקרן אור, אז יש לך סתירה בטיעון, זה לא עובד ככה. אתה לאן רץ? לטבע האדם. אגב, שזה תמיד ההסבר הכי טוב, כי טבע, כן, אבל בסדר, אז ההסבר, אני בא ואומר ככה, אם היעילות, אנחנו באים ואומרים שהיעילות היא המדד, אני רוצה לתאים שהקפיטליזם זו השיטה הכי בלתי יעילה שאני מכיר. זו שיטה לבזבוז חברתי, בשם סיכויי ההתעשרות של מעטים. עכשיו כמובן, נשאל את השאלה, מאיפה אתה מתחיל לשקול את השיקול של היעילות, ואז ברור לגמרי, שאם אתה מסתכל על זה רק מנקודת ראותם של בעלי ההון, נגיד, תשימו לב עכשיו, את צודקת שיש פה איזה הבניות חברתיות שלמות, שהתחרות, אנחנו מגודלים, כן, הגידול שלנו אל תוך מבנה התחרותי, ואנחנו חושבים, כן, אם אתם תשימו לב, הפרויקט הענק של העיתונות הכלכלית, תשימו לב, למשל, אם אתם לוקחים את ה... נגיד,
הדבר הזה של דה מרקר, כן, בתור, בתור, אגב, שהוא בוודאי פרויקט לא רק של עיתונות כלכלית, אלא של עיצוב חברתי, משום שזה פחות או יותר הרעיון לבטל את כל העיתונות אל תוך המדור הכלכלי. לא רק בנפח, את רואים את זה בעין אל תוך הנפח, אתה שימו לב שפחות או יותר ההיגיון בדמרקר יש הרבה יותר, כי אני מניח שההחלטה שם היא החלטה עסקית קודם כל, ואני מניח שיש שם קודם כל שיקולים שברור, אבל תשימו לב שאם אנחנו כבר שוקלים את השיקול התרבותי, אז השיקול התרבותי הוא לבטל את כל ההוויה האנושית לרדוקציה המאוד מאוד פשוטה של תחרות. לכן מה מוצג לנו שם? רק בעלי הון מתקוטטים. פירמות יריבות. עכשיו, זה בסדר, כי עולם, תראו, למה משדרים לנו בלי סוף ספורט בטלוויזיה? כי העולם, אנחנו, הרבה אנשים רואים את העולם כתחרות. יפה, לא, אז עכשיו, רגע, מה הערך כל כך? נעמי, אבל תעשי את ההפוך. לא הרבה אנשים רואים את העולם כתחרות, אלא מרוב זה שהם רואים כדורגל, בלי סוף, והם רואים את החברה, אגב, אני לא צוחק לגמרי, אין את הכבר... כוכב נולד זה הבעיה חברתית. מה? גם כוכב נולד? בוודאי, לא שגם כוכב נולד. כוכב נולד זה הכי הבעיה החברתית שאפשר. תראו, כוכב נולד, אגב, אני... לא אתן לכם השכלה, לא אתן לכם כלום. לא, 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 זה עוד הרבה יותר, אני פשוט רוצה להיכנס לעניין הזה, שאנחנו מצד אחד מעלים את הטיעונים, בואו נדבר על יעילות. זה טענה, נכון? כל חסידי השוק, לעומת החברתיים, שהם אנשים מופקרים שרק יודעים לשלוח את ידם אל כספם של אחרים, אז כל ה... נכון, ההיגיון הקפיטליסטי הוא נורא יעיל, הוא לא יוצא איתו, הוא פשוט לא יעיל בהגדרה. אלא מה, הוא מבנה לך צורת חשיבה שהיא היעילות הזאת, נדחקת הצידה, הוא יוצרת לך איזו נקודת עיוורון יסודית לגבי... לגבי היעילות הזאת. זאת אומרת, תראו, אתם אומרים כוכב נולד. ממש כוכב נולד זה הבנה החברתית, אתה זוכר? ופה אתה אפילו יכול לראות את המכניזם, זה אחד המקומות הנדירים שאתה יכול לראות את המכניזם. רגע, מהו המכניזם? תשימו לב, לפני זה התחיל מתוכנית די תמימה, יש לומר אגב חביבה בסך הכל, שלא נחדל לשיר קראו לה. ומה עשו בלא נחדל לשיר? לקחו את התאווה המיוחדת של הישראלים לשירה בציבור, ועשו מזה תוכנית, קבוצה התחרתה והקהל, גם שם היה איזה מומנט של תחרות, אבל גם הרבה מאוד שיתוף פעולה ושירה בציבור. ואז הסתבר שזה ממש מסוכן, כי מסתבר שאנשים נהנים מפעולה שהיא ביחד. אגב, מיד היה עוד פרויקט אחד שהיה צריך לשרש אותו. הסתבר שיש עוד מקום שחותר תחת העניין, וזה ריקודי עם. מסתבר שהישראלים חשים באופן, יש לומר, בלתי קפיטליסטי למדי. הם נהנים מלרקוד ריקודי עם, שמה לעשות? יש בהם איזה עניין של פעילות חברתית. זה מרווה שירה בציבור. כן, לא, לא, מזה נולד כוכב. עכשיו, אז מה מיד עשו? מיד לקחו את הפורמטים האלה, שבהם אנשים מפיקים הנאה מעצם הפעולה המשותפת, ומסחרו אותם, כי היום אנחנו כבר לא יכולים לחשוב על שירה, אלא כתחרות בין כוכבי כוכב נולד. אנחנו לא מסוגלים לחשוב על ריקודים שלא בשאלה את מי יעיפו. עכשיו תשימו לב שהקונסטרקט הבסיסי של זה עם העניין הזה של השופטים הוא נורא דומה לקפיטליזם, כי זה פשוט לקחת את אין רנד. אצל אין רנד ההיגיון הסופי הוא היגיון של בתי משפט, ששם הכל, ואני מציע לכם לחשוב על הפורמט של כוכב נולד כאחת ההתפתחויות של המהפכה התחוקתית. אבל תראה איזה חברים הם טובים, כל המחרים. תראה כמה הם מגובשים, כל המחרים. אני ממש מתפלל. לא, אתה תמשיך, אני מתחיל לדמוע. יש גבול שאני רואה סולידריות כזה, בייחוד זה שמתעופף והוא מתחבק עם כולם, והם כולם ככה מצטערים נורא שהוא עוזב אותם. הם היו ממש מוכנים להיות במקומו. עכשיו, אבל זאת לא... אבל אותה, הנקודה היא שזה בדיוק התהליך. מהו התהליך? כאן אגב, לתהליך הזה יש שם גנרי. לתהליך שאתה לוקח תהליך של פעולה משותפת, של הנאה מפעולה שהיא נעשית בין בני אדם, ואתה הופך אותה לעסק מסחרי תחרותי, וזה פשוט קורה פורנוגרפיה. פורנוגרפיה.
מה זה הפורנוגרפיה? לקחת את המין שזאת אינטראקציה בין אישית ולמסחר אותו. להעמיד אותו כעניין תחרותי, כן, אלים, מסחרי וכדומה. אז בעצם הפורנוגרפיה משתלטת על התודעה וגם על תחומים אחרים, שאני לא דווקא קשורים למין, אבל זה אותו עיקרון עובד שם. זאת אומרת, זה לקחת את אותו אותם מקומות שבהם בני אדם מסוגלים לייצר פעולה חברתית ולפרק אותם אל תוך מבנה תחרותי. ואז באמת כשאת מעלים את השאלה של חוסר היעילות המובנה של הקפיטליזם, אז התשובה היא בדרך כלל טבע האדם. אבל תשימו לב שהקפיטליזם גם יודע יפה מאוד לטפל בטבע האדם. הוא עושה את זה קודם כל על ידי שוק העבודה, הוא עושה את זה על ידי הרבה מאוד פרקטיקות. אבל ברור לגמרי ש... אני אומר, אם אתם תסתכלו על אחת הפונקציות המרכזיות של מה שקוראים הבידור להמונים, תרבות ההמונים, ולספורט יש בזה תפקיד עצום. ההשתלטות של הספורט על, כמודל שדרכו אתה תופס את העולם. ובעצם תשימו לב שהספורט גולש בהדרגה ממה קורה במגרשים למה קורה בין העסקנים ובין הקבוצות. זאת אומרת, אווירת התחרות הזאת, ואז באמת זה הופך להיות הגדרה של הטבע האנושי. אגב, יש פה איזה הקשר, אבל שבתוך ספורט צריך להביא בין ספורט שהוא קולקטיבי לספורט. כן, אז נכון, לא, לא, אני תודה עם כל, בוא נגיד ככה, בוא נגיד שגם שסוגי הספורט שאתה מתכוון עליהם כסוגי ספורט קולקטיבי, אני מניח שיש איזה ערוצי נישה נדירים שאולי הם שדרים אותם. לא, אני דיברתי על הכדורגל. רגע. אז עכשיו אני אגיד לכם, תראה, כדורגל, מחר וזה לא נושא הדיון, ואני תכף אפסיק בין זה. יש לי הרצאה אחרת, שפעמדתי אותה באיזה כנס, היא קיימת גם בפורמט מצולם. הכדורגל זה אחד מתהליכי ההבניה של התחרות. אז כדורגל נולד כמשחק באופן שאנחנו מכירים אותו אל תוככי העידן הוויקטוריאני. משחקי כדור היו מוכרים בחברה האנושית בכלל. מה שעשו עם הכדורגל, אם אני אגיד את זה בקצרה, פשוט מאוד לקחו מקום של באמת אינטראקציה אנושית חברתית, והפכו אותו למוקד של תחרות ממוסחרת. עכשיו, יותר מזה, הכדורגל הוא חינוך של המוני הפועלים לקבל את המשמעת של הסדר התעשייתי. כי זה מקום שאתה פתאום מפנים את החוקים הנוקשים של זמן. שימו לב, אחד הדברים שהכדורגל היה לחנך את האנשים, אבל אחד הדברים בחברה התעשייתית זה חייך את בני אדם למשמעת הזמן. אנחנו עושים את זה גם בבתי הספר, עם הצלצול והכיתות. ומה עושה הכדורגל? הוא קודם כל מחנך אותך למשמעת זמן. יש מחצית וכדומה. עכשיו, מה הוא עוד מחנך אותך? הוא מחנך אותך לקיום של מערכת חוקים חיצונית. נכון? זה לא משחק בשכונה, שאנחנו משחקים בשביל הכיף כדי לרוץ ביחד, וכדי לבלות, כן, ואז לא כל כך אכפת לנו מי ניצח, ולא אכפת לנו אם ילד קטן שמשחק איתנו הכניס גול ונגיד זה לא על פי, אבל אם הוא מאושר מזה וזה, אז מה אנחנו בתור? אז קדימה, שיהנה, כי התפקיד, כן, כי אנחנו רואים במשחק הזה עניין של... להפך, הכדורגל מחנך למשמעת זמן, הכדורגל מחנך ל... הוא מכניס אותך באופן מאוד עמוק לעניין הזה של מערכי שיפוט חיצוניים וזה. עכשיו, יותר מזה, אני חושב שזה דברים שמצויים הרבה מעבר לעניין של המגרש עצמו. זה כל הרעיון הזה של משחק שהוא משחק ספונטני, הופך להיות משחק שאתה קונה כרטיס. זאת אומרת, אתה מחונך דרך הכדורגל כך שהנאה משלמים בעדה. זה כבר לא העניין החברתי שבו אנשים מסתובבים בשכונה ו... יש כדור, זאת אומרת, השכונה זה דוגמה ישראלי, זה לא הדבר היחידי האפשרי. אלא אתה יודע שזה לא כל כך קבוצתי וביחד, כשיש לך איזה סטאר בקבוצה שמרוויח 500,000 פאונד בשבוע. אוקיי, עכשיו תראו, הדבר אולי החשוב מכל,
זה מה זה עושה לאוהדים. מעבר לעניין הזה שהם קונים את ההופכים, ובעצם הספורט מחנך אותך לתפיסה צרכנית, אני לא אכנס כל הדברים האלה. תשים לב, זה גם מכניס אותך לעולם מערך, תסתכלו, מה עושה חובב ספורט סביר אחרי משחקי סוף השבוע? הוא מסתכל בטבלה, נכון? מה הוא עושה בטוטו? עכשיו תשימו לב, זה חיקוי של פרקטיקות הבורסה. זאת אומרת, מה שהכדורגל עשה על ידי כל המכניזם החיצוני שלו, שזה לא דווקא המכניזם של המשחק, הוא בעצם נתן למעמד הפועלים מין התנסויות לייט, או התנסויות, דמויות ההתנסויות של המעמד הקפיטליסטי. אז בסדר, אלה מסתכלים בטבלת השערים של הבורסה. אני מסתכל בטבלת השערים של הכדורגל, נכון? הוא קונה מוכר, קונה מוכר, גם אני ממלא בטוטו, כן, סימן. אז זאת אומרת, אני בהחלט לא חושב אני בעניין הזה לא רואה הבדל עצום, להפך, אני חושב שהפופולריות העצומה, הפופולריות העצומה של המשחקים הללו, היא נובעת בין השאר, משום שהיא מייצרת איזה תמהיל של השתתפות, הספורט מאפשר לקבוצות שהן קורבנות הסדר הזה לשחק את החוקים שלו ולחוש כמשתתפות בתוכו. זה בעצם התפקיד, זה בעצם התפקיד המרכזי של ה... ולכן אנחנו פה, זה הכל היה בעניין הזה של טבע האדם. תראו, אני לא רוצה להיכנס כרגע לדיונים הגדולים על טבע האדם, שהם מעניינים מאוד וכדומה, ואפשר לעסוק בהם ומכאן ומשאר. תראו, אני רק יכול להגיד רק את הדבר הבא. ההיסטוריה של המין האנושי, ככל שאנחנו מכירים אותו היסטורית, צורת ההתנהלות הקפיטליסטית היא קצה קטן מאוד של זמן. מרבית ההיסטוריה האנושית, היחסים בין בני האדם, מה שהיו אחרים לחלוטין, התיאור של הטבעיות של התחרות כתנועה בטבע האדם, אין לה על מה להסתמך. להפך, ההיסטוריה של מין האדם, ככל שאנחנו מסוגלים לעקוב אחריה, מספרת לנו סיפור על התנהלויות אנושיות אחרות לחלוטין, במשך מרבית התקופה האנושית, שלא היו מבוססות על תחרות, אלא היו מבוססות על ערכים אחרים, שלא מכולם צריך להתפעל, אבל בוודאי הם לא, נענות להיגיון שטבע האדם, שבא כאילו הסיפור שהקפיטליזם שחרר את בני האדם לטבעם האמיתי, הפוך. מה שהוא עשה, הוא כפה עליהם, הוא הפנים בהם, לצורות התנהלות. ואני באמת לא רוצה להיכנס לעניין הזה, אבל תראו, באופן הכי פרקטי שבעולם, באופן הכי בסיסי שבעולם, אז הרי אתם יודעים שחלק ניכר מההתנהלויות של בני אדם הן לא התנהלויות קפיטליסטיות, כן? שאימא קמה בלילה קר כמו עכשיו להחליף איזה תינוק מדיף ריחות ומצעק, אז היא לא מציעה לו, הוא לא צריך להוציא לה כרטיסייה שהיא תנקב לו החלפה, נכון? והיא לא אומרת לו שמ-12 היא גובה תעריף לילה, כן? אז עכשיו תבואו ותגידו, בסדר, זה רק לילדים. אז אני כבר מודיע לכם שיש בהגות הקפיטליסטית באמת אנשים שעלו על העניין המצער הזה, שההתנהגות הקפיטליסטית הראויה נשברת בתוך מוסד המשפחה, ותראו איך אפשר להכניס גם לתוכה. נכון שהם תינוקות שאין להם עוד מקורות הכנסה משל עצמם, זה יוצר איזושהי בעיה, אבל גם לכך אגב נמצאים. יש כמה וכמה רעיונות. אז אני בכלל לא... לדוגמה תחליפי חלב אם, זה חלק מהעניין. לא, זה... איזשהו היבט של מסכור. זה לא, זה אני חושב בא ממקום... אם מגדלים את התינוק בתמורה שתצא לפנסיה, הוא יפריש לך מהמשכורת שלו. תראו, בואו נגיד ככה, אתם שמים לב שהדיון הזה מתחיל להידרדר למקומות. אתם מבינים ש... אם אנחנו נמשיך בקווה, זה נגיע לכמה המצאות. שאגב, ייתכן שיהיה גם מי שיאמץ אותם, מי שמעין אותם. כל מה שאני רוצה להחזיר, לחזור ולטעון הוא, שאם אני לוקח שהדיון בסתירה המובנית
של הקפיטליזם מתוך האופן שבו הוא מצייר את הנחותיו. היא דבר שלא קל להצביע עליו. אגב, מי שידוע בדרך כלל, מי שמומחים בלהצביע זה אנשים שהם חסידי הסדר הזה עצמו. הרי הטענה, שימו לב, על מה אנחנו באים ואומרים, אתה בא ואומר, במדינת ישראל יש איזה דבר שנקרא הממונה על ההגבלים העסקיים. אני חוזר לטענה הקודמת שלי, שעקרון התחרות והיעילות שהקפיטליזם כל כך מתהדר בו, הוא נסתר מתוך פרקטיקות הפעילות שלו עצמו. משום שזה לא יעיל לבזבז את כל כוח האדם התעשייתי הזה וכדומה. עכשיו, כל דבר, יש ממונה על ההגבלים העסקיים. נכון? פונקציה מאוד חשובה. מה הממונה על ההגבלים העסקיים אמור לעשות? הוא אמור לדאוג לכך שבמשק לא תהיה יעילות בשם תחרות. בשביל זה קצת שינו גם את מושג היעילות. מה הסתבר? הוא אמור לדאוג שתהיה של... חכי, מה אמור... תראי, אני... פה, אני, יש לי מפעל, אני נורא יעיל. וגם לך יש מפעל. רגע, בואו ניקח את הדוגמה, בואו נראה מה נובע מתוך. עכשיו, אני יעיל מאוד, עובד מבוקר עד לילה, מנצל את פועליי בשיטה הרבה יותר יעילה ממך. כובש שווקים, מביא טכנולוגיות חדשות, מביא מוצרים, כל הקהל קונה אותי. מנהל ההגבלים העסקיים, אני אגיד, רגע, אם אתה תביס את כל מתחריך, תהיה מונופול, וזה לא טוב ליעילות ולא טוב לתחרות. תשימו לב שהמונחים יעילות ותחרות מקבלים מונחים שאפילו בכנסייה כבר, בסכולסטיקה הכי מתקדמת בכנסייה, לא היו יודעים איפה הם מתהפכים ומתי. כי פעם יעיל זה כשיש תחרות, ופעם התחרות זה יעיל שאין, ופעם צריך... זה הרי ברור לגמרי שנקודת הסתירה, כי ההיגיון של הקפיטליזם נורא פשוט, אם אני, אם אני יותר יעיל ממנו, אז אני אהיה מונופול. אגב, אני לא מונופול, לא טוב. אז... בדרך כלל שאומר אותו דווקא בהקשר של מיזוגים, לא? זה אותו, אבל זה אותו, נגיד אם אני ואתה רוצים מטעמים למזג את עסקנו. זה להגביל את המתחרה. הרי אם יש שוק, וההנחה היא שאל תפריע, שהממשלה לא תתערב, נכון? ככה אומרים לנו? אבל זה מגביל את התחרות, מונע מונופולים, מונע יצרות. אתה רואה, אבל אתה כבר מדבר בתוך הסתירה שלהם. אני רוצה להבין, אני צריך להתאמץ להיות יעיל יותר? אני יעיל יותר ממך. הביזנס שלי מכה את הביזנס שלך. עכשיו מה באים ואומרים לי? רגע. אז צריך להחליט. אז צריך להחליט. זאת אומרת, יש איזו נקודה, תראו, הקפיטליזם, אז ברור לכם לגמרי. יש בעצם הבדל בין אלה שמנהלים את השיטה לבין בעל התאגיד. בעל התאגיד רוצה להיות מונופול בשאיפה של זה המשמעות של הקפיטליזם, הוא רוצה לשלוט בשוק. עכשיו יש את כל אלה שמנהלים את השיטה, אנחנו לא רוצים שתהיה. רגע, אבל אני שואל, אז אני אומר לך, אז זאת הסתירה. אני רוצה להבין דבר אחד. אם מספרים לי את הסיפור שתהיה יעיל, תעבוד קשה, אני עובד בחריצות, קם ב-4 בבוקר, אגב, כפי שאומרות אחת הדרשות הקפיטליסטיות, שהולם הפטיש שלך בשעה 5 בבוקר, ובר, משכנע את, כן, את אלה שנותנים לך אשראי יותר מכל דיבור טוב. אני קם, עובד קשה, חרוץ, הכל. אתה פחות. בשעה שאני עובד, אתה קורא בנחת עיתון עם קרואסון. ואני מתפתח ומתפתח, אמרו לי, לא, עכשיו נגביל אותך. זאת אומרת, התפיסה הזאת של מונע לגבלים וצורת הגדרת התחרות והיעילות, היא ברור לגמרי שהיא לא עומדת בשום מבחן של איזה לוגיקה סבירה. גם לא של פרקטיקה, אלא היא מבטאת את הסתירה שבתוכו מצוי ההיגיון הקפיטליסטי של התחרות. עכשיו אגב, אני אומר, אם כבר אנחנו מסכימים שלמדינה מותר להתערב, שימו לב איך מתוך סתירתו העצמית מגיע הקפיטליזם פתאום לאותה מדינה שהוא כל כך עסוק תמיד בלהגיד כמה צריך שהיא לא תתערב, פתאום מה הוא צריך אותה? שהיא כן תתערב. זאת אומרת, שימו לב איך מתוך סתירותיו העצמיות פתאום הקפיטליזם נזקק למדינה. בשנות ה-20 בגרמניה היה דרם
כושל בסוציאליזם, ששיבח את הקרטלים והמונופולים הגרמניים, בצורה שבה הקפיטליסטים ילמדו מה זה ארגון, שיתוף. מה זה שיתוף, ולכן למרות הנזקים שלהם זה טוב שיש אותם. האדם הוא רודולף פילטרבין, שהיה אידיאולוג מרכזי של הסוציאל-דמוקרטים הגרמניים. והטענה הייתה של המבקרים של פילטרבין, שבסך הכל הדיבור על התחרות של הקפיטליזם הוא בסך הכל סוג של מס שפתיים שמשמשים. משלמים כי הם כן רוצים מונופולים, רק מונופולים של מונופולים של המגנטים, של אנשים פרטיים, לא מונופול של המדינה. אני אומר, תשימו לב, מה שאני אומר כרגע הוא, זה דבר מאוד פשוט, שאם אני התחלתי את הדיון במקום שבו הסדר התעשייתי והסדר הקפיטליסטי עומדים בסתירה, ושהסדר הקפיטליסטי מתוכו מבליט את שהוא ניגודו של הערכים שבשמם הוא מטיף. למשל יעילות, למשל תחרות. אבל תשימו לב שכדי לצאת מן המוצא הזה, מן התסבוכת הזאת, הוא פתאום מוצא לעצמו, הוא פתאום מגילה את המדינה. אגב, המדינה ממלאת תפקיד, או הרשות הפיקוח הציבורי שמתערבת בפעילות הכלכלית, היא לא מתערבת רק בעניין הזה של מונופולים, קרטלים וכל זה, היא מתערבת בהמון תחומים אחרים. למשל, שאיש, אתם מכירים את הסיפור הזה של איסור סחר פנים, במידע פנים, במסחר במניות? זה נחשבת לעבירה. עכשיו, אדם יכול להגיד, מה רע? כל אדם משתמש במה שיש לו. למה פתאום מידע מסוים זה לגיטימי ומידע מסוים זה לא לגיטימי? אתה יכול להסביר מה זה? מה? כן, אם אני יודע על פעילות כלכלית שעומדת להתרחש, אני עתידית, שאני עתידה להשפיע על ערך המניות, ואני פועל בתור שחקן פנימי. הוא הרמטכ"ל עם המניות. אם אני פועל בתוך מידע, מתוך הידיעה הזאת שהיא לא נחלת הכל, כאילו אין פה שקיפות ואין פה תנאי משחק שווים לכולם, אם אני פועל מתוכה, זה נחשב לעניין פלילי. עכשיו, אתם תשימו לב, אין למדינה גם שום בעיה, וגם לא, לקפיטליזם, שהבורסה היא אחד המקדשים המרכזיים. אין מה בעיה שפתאום בנקודה מסוימת ששם מתגלה מה? שם מתגלה את הסתירה הפנימית שלו, שם פתאום הם מוכנים לעשות פיקוח. זאת אותו דוגמאות רבות לכך, אבל זמננו רץ, אז אני אגיד את הדבר הבא. ברור לגמרי ש... הסתירה הזאת שפתאום מתוכה מועלית המדינה. עכשיו, את המדינה אני מתאר לא, המושג מדינה מעניין אותי לא כמנגנון שלטון בהכרח, אלא כסוג של התארגנות ציבורית. של איזה מקום שמפעיל שיקול שהוא מעבר לשיקול של הקפיטליסט הבודד. ופתאום לשיקול ולפעילות הזאת נוצרת לגיטימיות. עכשיו, תשימו לזה לא פעם ראשונה. בעצם, אחד הגילויים הברורים ביותר של הסתירה בין הסדר התעשייתי והסדר הקפיטליסטי בא לידי ביטוי במדינת הרווחה. מדינת הרווחה היא תולדה של הסתירה הזאת, היא אחד מהגילויים הברורים שלה, מיד אני אבהיר איך זה. ואני אגיד את זה בצורה כזאת, מדינת הרווחה צמחה לא משום שהייתה פה איזו קונספירציה של עובדות סוציאליות. זה לא שאיזה מטיפי טוב, מעורפלי שכל, השתלטו על העולם, אלא משום, מדינת הרווחה צמחה באותו מקום שהסתבר שהשוק לא מסוגל לפעול ומביס את עצמו. למשל, מה זה שירותי מדינת הרווחה? קודם של חינוך. למה נוצר חינוך ציבורי? מאיפה נולד הדבר הזה שקוראים לו חינוך ציבורי? ככל שהסדר התעשייתי הלך להתפתח, אז לא רואה לגמרי שצריך סוג אחר לגמרי של עובדים, שהוא סוג של עובדים משכילים, בעלי ידע. עכשיו הייתי תורה שאלה, איך אנחנו מלמדים את האנשים? עכשיו, היו בהתחלה, מה הייתה האופציה? שבעלי המפעלים יקימו בחצרות המפעלים בתי ספר וילמדו את הילדים. לקרוא ולכתוב מה שבערך היה צריך. קצת קרוא וכתוב, קצת חשבון בסיס. רגע, אתה
כן, כשבעלי המפעלים היו צריכים בהתחלה פועלים יותר משכילים, מה הם עשו? הם בחצרות המפעלים יצרו כיתות. מה לעשות? לא יודע מערכת, זה לא מקום ש... משה יש מעונות יום. מה? משה יש מעונות יום בשבילו. כן, לא היו בתי ספר, הרי השיטה הזאת של השכלה ציבורית, של השכלה רחבה, היא תולדה של הסדר התעשייתי. הרי איש לא העלה בדעתו לפני שהיה צורך בפועלים יותר משכילים, שכדאי ליצור השכלה רחבה לכולם. אז בהתחלה הם הקימו את זה בחצרות המפעלים. מה, לא היה? מי היה צריך? היה, לא, היה, רגע. תראה, הייתה קצת מה שעשו הכנסיות. היו כמובן הבורגנות שהכשירה את עצמה. אבל תראה, ההשכלה הייתה בעיקר משהו מאוד פונקציונלי. באיזה מקומות קצת הייתה הכשרה של מה שזה היה צורך לפקידות, שזה שוב מעמד הסוחרים, הבורגנות סיפק את זה. זה בערך, ברור היה לגמרי שהעיקרות בגדול ומעמד הפועלים בגדול, כשהוא הלך ונוצר, היו מחוץ לסדר החינוכי, משום ש... תראה, בערך כמו במדינת ישראל היום. הרי מה המאבק הגדול היום שמתנהל בתוך מערכת החינוך? בתת ישראל מתחולל היום תהליך של הדרה חינוכית. השאלה המרכזית זה איך להפוך את החינוך לסחורה ולספק אותו על פי יכולת הורים ולא כמנוף לפיתוח כללי. הרי זה לב העניין. במדינת ישראל היום תראות בדיוק את השיטה. שבמקום לתפוס את החינוך כמשאב שיכול ליצור הון אנושי בעל יכולות להצעיד את החברה משום שיהיו הרבה אנשים מצוידים בנוער, המדינה משתמשת בחינוך כתהליך לפילוח מעמדי, ועל ידי זה פחות יוצרת, מקטינה את ההון האנושי שלה. בצורה הכי פשוטה. אבל אם אני חוזר למאה ה-19, אז מה היה? שם אז הם התחילו להקים במפעלים. עכשיו, שם הייתה דילמה גדולה. כי נגיד למדתי במפעל שלך, ומתי התחלתי לעבוד, ואחר החלטתי לעבור למפעל של המתחרה שלך. אגב, זה קיים בהרבה מאוד מפעלים כיום. לא, אבל זה עכשיו, נכון, ולכן מה הם רוצים, אגב, למה הם עושים את זה היום? כי אין היום בישראל הכשרה מקצועית. כי חלק מכל תהפוכותיה של מערכת החינוך הישראלית, אין היום מקומות שהם מוכשרים, ולא כי זה סוג של הכשרה נחותה, אלא כהכשרה מקצועית ברמה גבוהה, פשוט לא קיים, אז המפעלים עושים את זה. ונכון, הם עומדים בפני אותה דילמה, מה קרה? אם הוכשרתי, למדתי במפעל אחד, אני עובר במפעל השני, באתי את ההכנסה. מה גילו בעלי המפעלים? שהדרך לפתור את הדילמה הזו, זה להטיל את פונקציית החינוך על גורם שלישי, שיקראו לו המדינה, שהוא בעצם יעשה איזושהי עיוורון טוטלי לכולם, זאת אומרת, לא יהיה אף אחד שירוויח, אף אחד שיפסיד, כי זה יבוא מסוג של קופה ציבורית. אגב, זה ראשיתו של החינוך, זה ראשיתו. למה הקפיטליסטים שלנו לא רואים את זה ולא רואים את זה? תראה, הקפיטליזם הניאו-ליברלי, אני אולי, אתה יודע, אני אגיד את זה בסוף, הוא פשוט מצוי בעידן, בגלל שהוא יכול, אני אגיד את זה בקצרה, מה שקורה לעידן הניאו-ליברלי, חוץ מהרבה סיבות אחרות שמסבירות את לידתו, שהוא יכול להתקיים תוך ביזה של שרידי הסדר של מדינת הרווחה. מה שקורה היום זה שהסדר הניאו-ליברלי יכול לנהל מדיניות, של נגיד אנטי-רווחתית כל כך אלימה, משום שהוא עדיין יכול לתדלק את עצמו בשרידים של הסדר הקודם. מה, זה נגמר? אפשר. מאחר והם לא התחייבו, אז אולי הוא יעביר את המפעל לסין. אגב, בצורה הכי פשוטה, זאת אומרת, מי שחושב שה... מי שחושב שיש פה איזה, מאחר והחברה, אין לה משמעות. יש משמעות רק לשורת הרווח הסופית. אז מה הם יעשו? אני יודע, אבל לדעתי החלק מהברוטליות של הניאו-ליברליזם, גם בישראל, גם במקומות אחרים, נובעת מזה שהם פשוט בוזזים היום את השרידים האחרונים של הסדר שהיה לפניהם. ואגב, באמת תשים לב שככל שאנחנו מתקדמים על סקלת הזמן, הסתירות שהניאו-ליברליזם הישראלי ואחר מתחילות להיחשף יותר ויותר. זאת אומרת, זה היה, תראה, אם היית אומר לפני 10 שנים למישהו את האמירה הזאת במובנות כל כך, זה לא היה עובר.
זאת אומרת, היה ברור לגמרי שהשוק זה הדבר הכי יעיל. אני אגיד, עצם היכולת שלנו היום לדון במגבלות השוק, בעניין הזה אם ההפרטה היא מועילה או מזיקה, ויותר ויותר אנשים אחרים סבורים שהיא מזיקה, זה נובע משום שהסדר הזה, אקט הביזה שלו, עומד למצות את עצמו, אבל זה עניין אחר. זאת אומרת, שימו לב, מדינת הרווחה, אני אומר איפה, נתכוננה מתוך מה? מדינת הרווחה נתכוננה מתוך הצרכים של השיטה התעשייתית. היא לא נתכוננה כנגדם, כפי שרוצים היום לתאר את זה. ודרך מושג, בדרך זיקת הגומלין ההכרחית, בין מדינת הרווחה לסדר התעשייתי, נחשף הכשל של הקפיטליזם. כי מה הסתבר עוד? שזה לא מסתיים בחינוך. אגב, שתבינו איך הם חשבו על חינוך, שיש לכם, תראו איך זה עובד. באנגליה, אתם יודעים שבאנגליה הייתה שיטה לא עשרונית. אז היו שם כאלה שהטיפו כבר במאה ה-19, עידן הוויקטוריאני, בואו נעבור לשיטה עשרונית. בדעה של הצרפתים, מה? בדעה של הצרפתים, זה לא כל כך... אבל הם התגברו על זה. כי הם ראו את ה... הם היו, זהו קפיטליסטים נבונים, אז תקשיבו לארגומנטציה. הארגומנטציה הייתה זו, שאם אתה צריך ללמד ילד אנגלי, שבלירה סטרלינג יש 20 שילינג, ובכל שילינג יש 12 פני, ויש עוד דבר כזה שגורם לו גיני, שזה 21 שילינג, ללמד ילד לעשות את המתמטיקה הזאת, ואם תיקחו את כל הירדים וכל זה, אמרו, אם, למה צריך להכניס שיטה תעשייתית, שיטה עשרונית, הם אמרו, אם עושים שיטה עשרונית, חוסכים 6 חודשי לימוד. אפשר לקצר, ילמדו מהר יותר את הזה. זה הייתה צורת החשיבה. עכשיו, זה לא היה רק בחינוך שפתאום המדינה הופיעה כגואל של הסתירה העצמית של הקפיטליזם. קחו את תחום הבריאות. מה פתאום התחילו לדבר על בריאות ציבורית? שבישראל היום היא מפורקת בגאון ובססון. הבריאות הציבורית הרי לא נולדה מתוך זה שהחיות התחילו להטיף איזו בשורה חדשה. הבריאות הציבורית נולדה מתוך זה שהמחלות הפכו להיות ציבוריות. פתאום נוצרו הכרחים הגדולים. תשים לב, ניתר עמידה מהכרחים הגדולים, אם אני עומד בכפר ומשתעל, אז אני יכול להדביק מקסימום על הפרפר שיסתובב שם בטווח השאול שלי. אבל אני עומד בתוך כרח עמוס בני אדם, ומשתעל בתוכם, מיד המחלה שלי הופכת להיות מחלה חברתית. נכון? סוגיות של ביוב. בכפרים אין בעיה, בגלל המרחבים הגדולים, הם ידעו איך להשתלט על זה. מה אתה עושה פתאום שאתה צריך לנקל איזה כמויות ביוב של כרחים של מיליוני בני אדם? וזה מתחיל ליצור לך את כל האפידמיות הגדולות. אז האופי הציבורי של הבריאות נתקבע או עלה מתוך האופי הציבורי שהתחילה לקבל החברה המערבית ככל שהיא הפכה להיות תעשייתית, ונוצרו הכרחים התעשייתיים. נכון שאצל הישראלים זה לא מתקבל, אצל הישראלים סוגלים את העניין הזה להביא רק שם גם לקינים. זאת אומרת, בקינים הם מבינים שאם כל הילדים צריכים לחפוף ביום רביעי, אומרת המורה נחמה, כי אם לא כל הילדים... מה? למה זה הקינה? אוקיי, אז המורה... אז המורה שאול אומר, שנהיה תקינים לחלוטין, הוא אומר, צריכים לחפוף כולם ביום רביעי, כי אם כל אחד יחפוף באופן עצמאי, מתוך אינדיבידואליות, כשהרשויות לא יגידו, מה, מתערבו לו במועדי חפיפה? אבל מה מסתבר ש... אז אני חושב שהשריד האחרון של הקולקטיביזם בישראל, של חשיבה החברתית בישראל, הוא כנראה עוד תולדה של הקינים. זה לא, כנראה פה היה משתלט לגמרי. עכשיו תראו, זה לא היה רק עניין הבריאות. שיקון. מה פתאום התחילו לדבר על שיקון ציבורי? כי פתאום מסתבר שכשאתה מתחיל לבנות את הכרחים הענקיים לאוכלוסיות התעשייתיות,
אז זה כבר לא יכול לעבוד בשיטה הקודמת, ואם אתה תשאיר את זה, אם אתה תשאיר את זה לכל מיני יזמים, אז הם בנו מה שלימים יהיה הסלאמס. הסתבר שהסלאמס הפכו להיות מלכודות מוות. יותר מאשר מובן אחד, שריפות, מחלות, זאת אומרת זה... ואז פתאום התחיל להסתבר שאם אתה רוצה שהפועלים שלך לא ילכו לאיבוד בתוך כל העולם הזה, להגן על ההשקעה, כן? אז צריך להתחיל לבנות דיור סדיר או דיור הוגן יותר, או דיור שאפשר להתקיים, זאת אומרת, שיכול לקיים בתוכו את אוכלוסיית הקרחים התעשייתית. ושימו לב שמדינת הרווחה נולדת איפה מתוך הצורך התעשייתי ובסתירה להיגיון הקפיטליסטי. משום שההיגיון הקפיטליסטי אמר מה? שהמון יזמים יבנו דירות. יזכירו אותן, אז הם בנו דירות והזכירו אותן, ואז הסתבר שהסלאמס האלה הרבה לא כן מייצרים בעיה יותר גדולה מאשר הם פותרים. למה זה לא עבד בחינוך? לא מה? מה הבעיה שאני אלמד את הפועל שלי ל... ומה קורה עם הפועל? הרי אנחנו במדינה חופשית. ומה קורה עם הפועל שאני השקעתי בו עכשיו שנה וחצי ולימדתי אותו, יעבור אליה, ילך לעבוד במפעל שלה. גם לכסף. אז כאילו אני בזבזתי סתם. בוודאי, אישה... עכשיו, עדיף לי, עדיף לי שתבוא המדינה ותייצר את זה, ואז כל אחד שהולך לאיזה מפעל, בעצם זה סוג של השקעה ציבורית. עכשיו, יש לי שאלה. כן. אז למה בכל זאת בעולם השלישי יש את הסלאמס וכל אלה? למה הם לא... תראי, העניין, תראי, זה מאוד רבה, חלק גדול מן העניין הוא, כולל אגב גם בישראל, תראו, מדיניות הדיור בישראל זה לא איזה... אני חושב שמי שעוקב אחרי מדורי הנדל"ן יכול לראות אי אלו את פרחותיה של מדיניות הנדל"ן הישראלי, ככל שהיא מבוססת על ידי השוק. תראי, ברור לגמרי שאני... אוקיי, אז אני אגיד את ה... כמה זמן עוד יש לי? יש לי. תראו, אני אגיד משהו היסטורי עכשיו. תראו, בואו לא נשכח, אני חושב שגם היותר מבוגרים וגם היותר צעירים, אתה יודע, היותר מבוגרים בוודאי, הם קורבנות של ההיסטוריה הפרטית שלהם, של מי שהכירו עוד את מדינת הרווחה. הצעירים כאן, אני חושב, הרבה יותר open-minded, אתם כבר גדלתם אל תוך עולם שהדברים האלה לא ממש. עכשיו תראו, בואו נעשה סדר בעם. הרי היסטורית, העולם שלפני מלחמת העולם השנייה, בגדול, היה עולם שאפשר להקדים אותו כעולם ניאו-ליברלי. לא ניאו, היה ניאו-ליברלי, המושג ניאו עוד לא היה זקוק בשם. זאת אומרת, זה עולם שבסך הכל ההסדרים שהתנהלו בו היו הסדרים מאוד מאוד, נגיד שיהיו לרוחם של חסידי הסדר הקפיטליסטי. המדינות התערבו, אבל בצורה די נמוכה, בסך הכל מי שוויסט את כל הדברים היה השוק. ובכל מיני, השוק היה בוודאי פעל באופן מאוד מאוד בלתי מופיע. עכשיו תראו, השנייה. תראו, עכשיו, הסיפור של מלחמת העולם השנייה, לא כך סיפור של המלחמה עצמה, אלא מה שקדם לה, עליית הפשיזם. כחלק מהמשבר, בעקבות המשבר הכלכלי, תראו, אחרי המלחמה, האנשים התחילו, הם כבר עשו את זה בתוך שנות ה-30, אבל אחרי המלחמה הדיון היה הרבה יותר ברור. תראו, אירופה הביאה על עצמה את המשטרים הפשיסטיים כתולדה מהקריסה של הסדר הכלכלי. אי אפשר להסביר את התפשטותו של הפשיזם באירופה. ללא הקריסה הטוטלית של החברות שנוהלו על ידי השוק. אילה לומר את זה, זאת אומרת, החברה האנושית כבר עשתה ניסיון היסטורי די ממושך של לתת לשוק לנהל אותה. עכשיו, הניהול על ידי השוק, תראה, יש לזה אלף ביטויים, אני אומר, גם תקחו ביטויים ספרותיים, מה שאתם מכירים מ... כשפריסטופר אישורות כותב את אני מצלמה, מה שלימים יהיה קברט. נכון? אתם מכירים את ה...
או אם תקחו את ה... יש את הכתיבה של אליאס קנטי. הוא יהודי בולגרי שכתב גרמנית וחי באנגליה. ואיך חתן פרס נובל, והוא ישב בשנות ה-30 בברלין. וראה, הוא כתב כתיבה ספרותית מאוד מאוד מעניינת, שהוא מתאר את חוויית המשבר. איך בעצם בני אדם שאחרי עוד חורף של היעדר עבודה, היעדר עסקה, היעדר, מוכנים להתמסר לידי כל דיקטטור מזדמן, ובלבד שמישהו סוף סוף יבטיח שהדברים. זאת אומרת, הקריסה הכלכלית התרחשה גם בארצות הברית, אבל בעיקר, ושם לא פרחה. יפה, אבל שם יביא משהו חברתי. רגע, יפה, עכשיו תשים לב, אתה פשוט, זה היה, עמד לי על זה טעון הבא שלי, תראו, באירופה, באמריקה, שהיא אין, איך היה אומר את זה, סדאם, אין כל הקפיטליזם, נכון? בצורה, באתוס העצמי שלה. בארצות הברית נלקטה שיטת הניודים. עכשיו, שיטת הניודים הייתה בעצם שיטה שאימצה הרבה מאוד יותר או הנחות שמאוחר יותר אנחנו נגדיר אותן במונח קנסיאניזם, של התערבות פעילה של הגורמים הציבוריים במערכת הכלכלית על מנת לווסט אותה וליצור מקומות עבודה וליצור צמיחה. עכשיו, תשימו לב, הניודים הייתה בדיוק האופן או ההיגיון הכלכלי של הניודיל הוא שאם אתה תיתן לשוק להתנהל על פי הלוגיקה שלו, הוא רק יעמיק את המשברים שלתוכם הוא מדרדר אותו. ולכן צריכים לפעול, אני אגדיר ככה, הניודיל הייתה אחת הפעמים הראשונות שבהם הסדר התעשייתי דחק את הסדר הקפיטליסטי. ומה הם עשו שם? הם עשו שם מהלך משולב מאוד מאוד מעניין של פעילות ציבורית של ייזום כלכלי בסדר גודל ענק, מלווה ברמו, בהסדרים חברתיים, אגב, ששרדו בארצות הברית עד תקופתו של ניקסון, שאז התחילה פירוק הדרגתי שלה. לקח זמן עד שהצליחו. אבל ארצות הברית בדיוק הייתה הדוגמה למקום שבו אל נוכח הקטסטרופה שהשוק המית על החברה התעשייתית בתוקף הסתירה שביניהם, ננקטה מדיניות שהייתה בנויה הלוגיקה ההפוכה. עכשיו, אחרי מלחמת העולם השנייה, בואו נגיד, מדינות המערב שהסתכלו על אירופה, ובואו נגיד, להגיד שאירופה שקעה אל תוך עידן ברברי, זה נדמה לי אפילו תהיה תיאור קל. כי תנסו לחשוב, אנשים שצריכים להסתכל על, על, על אנשים שטווח ההסתכלות שלהם ב-45 הוא ה-20 שנה האחרונות שאותם הם חיו, שהולידו משברים פשיזם והגיעו עד אושוויץ, ועכשיו אני אומר, ותשימו לב, המילה או הרעיון שחברה אנושית יכולה להגיע, שאושוויץ זה ההיגיון המכונן שלה. אז השאלה שאנשים שאלו את עצמם, וזה מכאן נולדה עידן מדינת הרווחה, אגב, שהוא עידן מאוד קצר. פה יש לנו, אני רוצה להגיד, מבחינה היסטורית, יש לנו, למרבית האנשים יש טעות. מאחר ומרביתנו גדלנו, אני לא מדבר על הצעירים יותר, אבל בוודאי אלה שעוד היום, איכשהו כותבים בה, מרביתם עוד גדלו אל תוך סדר מדינת הרווחה, בדיוק כמו שאת אמרת שהתחרות היא טבע האדם, כי אנחנו רגילים לייחס את הנתונים שבתוכם אנחנו גדלים, להפוך אותם, לתת להם איזו אובייקטיביזציה אוניברסלית. אז בערך אותו דבר יהיה נכון לרוב לומר על הדור שתהליך ההתבגרות שלו או ההיכרות שלו חל משנות ה-40 אל שנות ה-70, שזה העידן הקלאסי של מדינת הרווחה. ולכן הדור הזה הסתכל על מדינת הרווחה כסדר הטבעי. האנשים שגדלו, הדור של היושבים כאן, לא משנה כרגע, הוא בעצם דור שמבחינתנו מדינת הרווחה איבדה את המומנט המהפכני שלה.
מדינת הרווחה נתפסה עכשיו כסדר, וכמובן הופיעו כל חלק מהפילוסופיה של ערעור מדינת הרווחה זאת הפוסט-מודרניזם. תשימו לב שהרעיון של זה לא פלא שהפוסט-מודרניזם כעמדה פילוסופית, תרבותית, מתפשט בעידן תאצ'ר רייגן, כי הוא בעצם הכלי האינטלקטואלי שבאמצעותו חותרים נגד מה? נגד הסדר הקודם. אני תפגיד על זה משהו. עכשיו, אבל אני אומר, בואו נזכור מבחינה היסטורית, מדינת הרווחה היא עידן קצרצר ביותר, היא תקופה מאוד מאוד מוגבלת, שלנו, בתור מי שחלקנו חווינו אותה, לפחות יודעים על קיומה, היא נראית כסדר הנכון. לא! היא היוצא מן הכלל. ולקוחות שהיו עוינים למדינת הרווחה שהיא נתכוננה בסוף שנות ה-40, שנות ה-50 במדינות השונות, לקוחות האלה לקח את ה-30 שנה כדי להביא לפירוקה. לא, מה זאת אומרת לא כל כך הייתה מדינת הרווחה? תראה, גם אם ודאי אתה מדבר על ישראל, תראה, אפשר לדבר על פגמיה של מדינת הרווחה, שעושה את הרבה ביקורת, ביקורות, אבל ברור לגמרי שהעולם המערבי נחלט... כאילו מדינת הרווחה. מה? שאתה מדינת הרווחה. עזוב, בוא נגיד, הייתה הגדרה יותר נכונה שהיא מדינת רווחה מפולחת. לא יודע מה זה, כאילו מדינת רווחה. מדינת רווחה, הפרמטרים של... לבוא ולהגדיר מה זה מדינת רווחה. מדינת רווחה זה מדינה, אם להגיד את זה בקצרה, שמתקיים בה מערכת ויסות ציבורית של התחום הכלכלי והחברתי. זה אחת התביעות שמרביתן משוכחים היא מהותית למדינת הרווחה. ואיכשהו התביעה הזאת התעופפה לה והתעידה, אגב, גם בשיח החברתי, זה התביעה לתעסוקה מלאה. את המדינת הרווחה הייתה את הרעיון של תעסוקה מלאה. לא בתור איזה פנטזיה, אלא בתור תנאי, בדיוק כמו שאתה מדבר על בריאות לכל, אתה מדבר על עבודה לכל. ובשביל לספק עבודה לכל, ברור היה שהמדינה צריכה הייתה להתערב במכניזמים הכלכליים והפיננסיים והאחרים והתסדר כדי ליצור את אותם מקומות כלכלה ואת אותם מקומות תעסוקה. עכשיו, הרעיון הזה שאנחנו פתאום מתרגלים לעצמנו שיש איזו אבטלה טבעית ושבעצם אומה, שבעצם העולם המערבי מגדל בתוכו איזו אומת מובטלים ענקית. כך... רק במרץ, מה? לא, בסדר, בישראל, כן, הביטוי של זה, באמת, אבל הוא לא היחיד. היו, הרעיון הזה הוא רעיון חדש ביותר. מדינת הרווחה נתכוננה מתוך הרעיון שאתה יכול ליצור את הרווחה במובני הרחבים ביותר, לא כדרך של הספקת שירותים. אני אומר פה דווקא, אולי למכללה, צריך להגיד את זה, שזה איזה עניין שכדאי להברר אותו, את הקונספט הזה של תעסוקה מלאה, משום שמרביתנו נוטים היום לתפוס מדינת רווחה כאיזה מערכת של הספקת שירותים. חינוך, בריאות. שימו לב, לא, מדינת הרווחה הייתה גם בהנחה, שכשאתה מנהל מדיניות רווחה, אתה גם מכוון אל המכניזמים של יצירת העבודה. זאת אומרת, זה לא ככה שהשוק יוצר את העבודה והמדינה או החברה יוצרת את הרווחה. חלוקת העבודה הזאת, גם הרבה אנשים שמצויים בתוך השיח הרווחתי נוטים איכשהו לאמץ אותה, ההנחה הזאת, התפיסה של מדינת הרווחה הוא שאתה מייצר, אתה פועל בשלושה מעגלים. מעגל אחד זה מעגל של הסדרה של מערכת המטבע הבינלאומית. תשימו לב שעידן הניאו-ליברליזם מתחיל. בתחילת שנות ה-70, עם פירוק מערכי ההסדרה של המטבע הבינלאומי, מה שאנחנו קוראים פירוק שיטת בטון וודס. מה? שיטת בטון וודס, בתום מלחמת העולם השנייה, כחלק מכינון מדינת הרווחה, שזה הצד שאנחנו כולנו יותר מכירים. הצד הזה בעצם התאפשר על בסיס מערכת אחרת שהיא הרבה פחות ידועה ומוכרת, וזו מערכת של ויסות בינלאומי של שערי המטבע, ומערכת של הסכמים שקרויה על פי המקור, היא קרויה מערכת בולטון וודס. עכשיו, המערכת הזאת הייתה בתוקף מסתום מלחמת העולם השנייה ועד תחילת שנות ה-70. זה קשור לקרן המטבע... כן, שזה מכניזם... בבנק העולמי? כן, עכשיו, רק צריך להגיד את הדבר הבא.
שני המכניזמים המרכזיים, שני המנגנונים המרכזיים שבאמצעותם הופעלה השיטה, שני המנגנונים המרכזיים שלה היו קרן המטבע והבנק העולמי. כחלק מפירוק השיטה, שני המנגנונים האלה גם שינו לחלוטין את האוריינטציה שלהם. זאת אומרת, קרן המטבע שאתה מכיר היום, היא לא קרן המטבע שנתכוונה כש... עכשיו, בשנות ה-70, בעצם מתחולל התהליך, זאת אומרת, אם אנחנו מדבר, אני מדבר על שלושה מנגנונים. אז זה מנגנון של ויסות מערכת המטבע והאשראי הבינלאומי. מנגנון אחד. אתה יכול להגיד שוב את השם? ברטון וודס. שיטת וודס, שיטת ברטון וודס. עכשיו, זה מפורק על ידי ניקסון. כלומר, ביתנו זוכרים את ניקסון בגלל ווטרגייט. או בגלל כל... הנזק האמיתי שהוא גרם למין האנושי, זה על ידי... פירוקה של שיטת ברטון וודס, אגב, שחלק מהיועציו של ניקסון עוד פעילים עד היום בממסד האמריקאי, אבל זה כבר סיפור אחר. עכשיו, זה הייתה המערכת אחת. עכשיו, תשימו לב, כשאנחנו אומרים ניאו-ליברליזם, כאילו, מהו הצד היותר בולט של הניאו-ליברליזם? מהו הצד היותר בולט של הניאו-ליברליזם? אנחנו אומרים, דברו עם כל אדם שאומר משהו על הניאו-ליברליזם, אני תנועה בלתי מופרעת של מטבעות, נכון? איך? תנועת הון. זה, כן, תנועות ההון הבלתי מופרעות, ובעצם אף אחד, איך אתם אומרים, אף אחד לא יכול, השוק קובע את הערכים. אתם יודעים, יש דבר כזה שקוראים לו השוק, והוא קובע, ואף אחד לא יכול, כי זה מיליוני פעילים שלוחצים על מקשים, זה נורא דרמטי, כן. די, כל הסיפור הזה, עד שנות ה-70, כשם שהעולם יודע לווסת את מערכות המטבע הלאומיות, אז הוא גם יצר מערכת ויסות בינלאומית. זה גם מקדם אותי תכף לדבר האחרון שאני אגיד. עכשיו, זה הייתה המעגל הראשון, ויסות מערכות המטבע והאשראי, והפקעתם מידי השוק. תשימו לב, אי אפשר לדבר שוק-שוק, מבלי להגיד דבר אחד, המדינות גם הפקיעו מן השוק את ניהול מערכות המטבע הלאומיות שלהן. זה היה אחרי מלחמת העולם השנייה? לא, זה עוד כבר קרה הרבה קודם. למשל, בארצות הברית, כבר לפני מלחמת העולם הראשונה, בארצות הברית הייתה איזו מחזוריות, שם אתה רואה את זה ממש לא רואה בארצות הברית, כי שם זה כאילו מקרה בית ספר. ארצות הברית סבלה משורה ארוכה מאוד של משברים כלכליים. משברי מטבע, שהידוע האחרון שביניהם היה ב-1907, לפני הקמת איזה בנק מרכזי. עכשיו, ותמיד, כדי להציל את המשק האמריקאי, היה צריך התערבות של כל מיני בעלי הון פרטיים, שבאופן זה גם שמרו את השליטה שלהם על המערכת. אחרי המשבר של 1907, שנתגלה כקטסטרופלי למדי, הוחלט בארצות הברית שאין שום ברירה, וצריכים את ויסות המטבע האמריקאי להעביר לידי איזו רשות ציבורית, והרשות הציבורית הזאת זה הפדרל ריזרב, שהוקם ממש לפני מלחמת העולם הראשונה. את אותו עיקרון של ויסות מערכות המטבע הלאומיות הרחיבו אחרי מלחמת העולם השנייה, מתוך ההיגיון הזה שהשוק לא יודע לנהל את הכלכלה התעשייתית, למה? למערכת הבינלאומית. ואז הצליחו להקנות ליציבות די רבה שלושה עשור. אבל לא כבוד שהיה לנו מטבע. זה כבר... תראה, זה לא שיטה, בוא נקרא, זה לא שיטה נורא מורכבת. אם אתה, תראה, איך אתה קובע מהו שער ה... שקל, זה לא איזה מערכות נורא מורכבות. השאלה מי יושב על השליטה הזאת? ומה שעשו בברטון וודס, העבירו את השליטה מידי הבנקאות הפרטית לבנקאות ציבורית. זה מעגל אחד. מעגל שני, ב-71 הפירוק של שיטת ברטון וודס, זה המבוא, שימו לב, ב-71 ברטון וודס מפורק, עכשיו שנות ה-70 זה עלייתם של רייגן תאצ'ר. כמובן, בסדר. בשנות ה-70 עצמה עוד היה צמיחה גדולה מאוד במדינת הרווחה. כן, אבל זה כבר, אתה יודע, זה כמו הצפרדע שעוד, זאת אומרת, כבר הוכר המנגנון, זה לקח בערך עשור, גם בישראל אגב. אני לא נכנס לסיפור הישראלי, זה סיפור מעניין בפני עצמו, אבל... נכון, אבל בעצם כבר בתחילת שנות ה-70, בוטל ברטון וודס, היה הסכם אחר, הוחלף על ידי הסכם אחר שכתוב הסכם הסמיתוניאן, אוכלת ב-73 בוטה לסמיתוניאן. בקיצור, בוטלה המערכת הזאת. עכשיו, זה מעגל אחד. מעגל שני של מדינת הרווחה, זה המעגל שנובע מעקרון התעסוקה המלאה. זה המעגל שבו המדינה
משמשת, או החברה, המדינה כביטוי של שיקול חברתי, משמשת כיזם כלכלי. שימו לב, בישראל היום, תהליך הפריפריאליזציה של ישראל, דיברתי על זה לפני שדירה עם שימו לב, חלק מהעובדה שאזורי הפריפריה של ישראל מתרוקנים, וכולם מגיעים לתל אביב ויוצרים שם את בעיית הדיור, שזה חלק ממעגל אחד, כי הפריפריות מתרוקנות, וכולם מגיעים מקום אחד, הרי מגיעים תל אביב, כי שם יש... כי שם ישנה עוד כלכלה. עכשיו, הדבר היחידי שבאמצעותו אתה יכול... לשוק אין עניין, מה יש לשוק לעניין להשקיע צפונה מנתניה? למה לא להתאמץ? הרי השוק אין לו אחריות, הוא לא החליט שהוא... אם יש כמה חסרי מזל שגרים בקריות או בחיפה, אם הם לא מספיק יעילים וטובים כדי למקם את עצמם במגדלי הקירות, אז שיסבלו. מי אחראי להם? שלא יהפכו את הכישלון האישי שלהם לבעיה לאומית. נכון? זאת הלוגיקה. עכשיו, הגורם היחיד שיכול להתמודד עם תהליכים כאלה זה השקעה ציבורית. עכשיו, זה בדיוק הדבר השני של מדינת הרווחה, ושני המנגנונים האלה, גם של הוויסות של האשראי והמטבע, וגם הוויסות של מעורבות כדי ליצור את התעסוקה המלאה, נהפכו למנגנונים סמויים בשיח החברתי שלנו. מה שנשארנו, כשאנחנו מדברים על מדינת הרווחה, אנחנו מסתכלים רק על המעגל השלישי שלה, שהוא חשוב מאוד, אבל הוא רק אחד. ואגב, אם אנחנו רוצים לפתח שיח חברתי משמעותי יותר, אנחנו לא נוכל לעשות את זה מבלי שאנחנו נתחיל, ואני חושב שאנחנו כבר בשלים בצורות כאלה או אחרות לעשות את זה, לצאת מהמקום של השירותים החברתיים, שהוא חשוב מאוד, קריטי, זה שהוא באמצע זה גם כמובן הלב של העניין. אבל אני חושב שצריך להתחיל להתבונן גם על שתי מערכות האחרות. כי אם הלוגיקה של מדינת הרווחה היא הלוגיקה שמדינת הרווחה מביאה את ההיגיון ממירה, או מביאה היגיון חלופי להיגיון של השוק, של הקפיטליזם, היגיון שהוא הולם יותר את הסדר התעשייתי, אנחנו יכולים להתעלם משני המעגלים האחרים. ולסיום, זה קורה. אתם צריכים להיות אופטימיים. תראו, אני חושב שאי אפשר להבין את השיח מה השלישי שלנו? שירותים, מערכת השירותים. אני אומר, כשמדברים על מדינת הרווחה, אתה מדבר על מעין שלושה, איך אני אגיד את זה, גלגלי תמסורת, הם תלויים... איך אתה למשל את מדינת סקנדינביה, תיקח נורווגיה שלא שייכת ליורו, ויש לה אפשרות למשל לקבוע את שער, לא צריך לפי, אבל את שערי ריביות שלנו, שוודים. שגריר סקנדינביה. לא, איך אתה מכיר את התחושה של פסקנות בראייה הזאת? אני חושב שפה. אם את זוכרת את דוד יניב שלו, מול שלא התנוכח בהרצאה שלו, הוא דיבר על מצב שגם כשקיים עולם שהוא עולם של הגמוניה קפיטליסטית, בתוך הגמוניה קפיטליסטית... זאת לא שאלתי, הוא דיבר על ברטון רות. לא, אתה יוצא... הוא אומר שאתה בברטון רות שאני מכירה טוב, כי אני למדתי את זה בקסורה אחרת, אני חושבת שאני מנעתי כאילו. אף פעם לא שלא חשבתי על המשמעות של זה. אבל אם אתה אומר, אני לוקח את ברטון רות, ואתה אומר, אוקיי, ברגע שהחליטו לבטל את ההתמדה על שערי חליפין ואת הכבש של שערי חליפין, לקחו בעצם מהמדינות את היכולת שלהם לשלוט בגורל שלהם, ואתה לוקח שתי מדינות כמו שוודיה, שכביכול נתנה לאיחוד האירופאי, כי בעצם הדבר היחיד שנשאר זה אפשרות לשלוט בריביות על מנת, ובעצם היא ויתרה על זה כי היא הצטרפה לאיחוד האירופאי, גם את נורווגיה שעדיין יש אפשרות, אבל עדיין... לא, אבל עדיין, תראי, זה... אני אמרתי איך זה משפיע, איך זה משפיע... זה מעגל חיצוני חשוב במובן הזה שהשאלה של האשראי ושערי המטבע היא קריטית לכל המערכת של הייצור והחליפין. אוקיי. עכשיו, באותו רגע שהמערכת הזאת, וזה סיפור שחוזר אחורה אל המאה ה-19,
כל הסיפור שאני מדבר על הפרויקט הרוי זה סיפור שהעולם הקפיטליסט מכיר אותו כבר מתוך המאה ה-19, הדיונים האלה על ויסות של אשראי ומטבע הם דיונים שמרגע של נדתו של העולם התעשייתי הם בעצם נולדו איתו. עכשיו, וככל שהעולם התעשייתי הלך להתפתח, ככה ישראל זה, תראי, מה זאת אומרת, אם אני הכי יצואן ישראלי, לכן אני אומר את זה בתור דוגמה, יצואן ישראלי שמייצא היום לשוק, שעשה הסכמים לפני שנה לייצוא לשוק בערכים דולריים, כן? בתקופה ששער הדולר היה 4.20 והיום הוא 3.80. קחי את האדם הזה שצריך לעשות משהו. קחי את האדם הזה, אם אתה לוקח נגיד בתנודות בשער הריב. לאיזה מטבע אתה מצמיד בזה? זה לא קשור מנת רווחה. רגע, משום שברגע שאתה מייצב, זה שאלה חשוב, זה עניין חשוב. הרעיון של מדינת רווחה הוא לא רק חלוקת שירותים, אלא למשל הוא ייצוב המערכת התעשייתית. הטענה שאני מנסה לטעון אותה שהסדר הקפיטליסטי גורם לה, בסדר התעשייתי, כל מיני אי-יציבויות, הוא מכניס אותו לכל מיני בעיות שהן מיני ווי חותרות תחף יכולת הפעולה שלו. למשל, אם את ניצבת במקום שבו בעל מפעל ניצב במקום שהוא איננו יודע מה הריבית שהוא ישלם, הוא איננו יודע מהם שערי המטבע שבהם הוא ימכור ויקנה את ה... את חומרי הגלם שלו וימכור את התוצרים שלו. ברור לגמרי שזה הופך את כל פעולת הייצור לסוג של הימור. עכשיו... אבל גם המדינה לא יכולה לתכנן לחסוך ממיסים, כאילו... אני אומר, ברור לגמרי שההגדרה, החישוק החיצוני הזה של פרויקט המות, נתן יציבות לכל המערכת, במובן שהוא הכניס לתוכה הרבה מאוד ודאות. הוא הכניס לתוכה הרבה מאוד ודאות, שאותיו האי-ודאות זה הכלי שבאמצעותו ההון שולט במערכות היום. שימו לב, כשאתם רואים את כל התנודתיות העצומה הזאת, התנודתיות העצומה הזאת זה אמצעי שליטה. כשאתה מייצר מערכת שהתנאי הבסיסי בה הוא אי-ודאות, בעצם אני לא, כל הזמן אני לא מאפשר את זה, אז אי הוודאות הזאת מתורגמת לכוח של שליטה, אבל לא נקרא לזה כרגע. זה ברטון רוץ ספקולציות. מה שברטון רוץ מנה, או מה שברטון רוץ הכניס, הוא הכניס מימד של ייצוב אל תוך המערכת ואפשר למערכת התעשייתית לפעול מתוך הלוגיקה הפנימית שלה. אוקיי, נקסט. ומה זה שאני תסיים במשהו פוליטימי, אז... אתם יודעים, כי יש משהו, סוציאליסטים תמיד זה אנשים מרירים, מרירים ועגומי מבט, נכון? הם תמיד הולכים ככה עם איזה עיניים נוזפניות, וזה בסדר, יש בזה שיק, אבל... אבל תראי, גם לפעמים כדאי לראות את המציאות קצת איזה... דווקא היה מישהו שאמר שהסוציאליסט צריך להיות אדם שמח על זה שהוא עוזר ל... אני לא זוכר מי זה היה. אתה רואה, אתה רואה, אני לאן אני מדרדר את הדיון. טבע האדם, איזה הערות פסיכולוגיות וגבוש. אבל אז נחזור לטריטוריה יותר יציבה. טוב, אני חושב שאי אפשר להבין את הדיון האקולוגי שמתפתח היום בעולם, את כל העניין של אמנת קיוטו, את כל העניין של מה שקרה לאחרונה בבאלי, אי אפשר להבין אותו אם אנחנו מצמצמים את נקודת המבט שלנו לתחום האקולוגי בלבד. כי לדעתי, תשאלו את עצמכם את השאלה שהיא מאוד מעניינת, למה יש אנשים שמתנגדים לקיוטו? מה רע? למה? מה, אנשים עוינים את דובי הקוטב? הם בכוח רוצים שהם יקלו. הם יתבעו בים. טוב, יש איזושהי התעללות מבחינת. לא, בסדר. אז בואי, אבל אנחנו הסכמנו שאנחנו לא... זה קורנדרון של הביזה של המדינה. אוקיי, אז עכשיו אני... לא אכפת לי. אוקיי, אז אני... מאחר ואני כבר עודד, מסרתי כאן הודעה בעין ובאלף, שנפש האדם זה לא תחום שאני... פועל איתו, אז אני חושב ננתח אחרת, נעזוב אותו לדיונים אחרים. תראו, מה שבעצם מתחבא מאחורי הדיון האקולוגי, קיוטו וכדומה, זה בעצם צורה של החזרת הוויסות הבינלאומי. תראו, אין משמעות. התביעות ממדינות השונות, מהמדינות השונות שחותמות על קיוטו, להקטין את פליטת גזי החממה,
כדי לבצע כל מיני ערכויות אחרות, פירושו של דבר שהן מחזירות כוח ויסות לממשלים המרכזיים ויוצרות אמנה בינלאומית שבעצם המשמעות הסופית של ההתערבות בתוך הניהול הכלכלי. תראינו, הפליטה, מאחר ופליטת גזי החממה היא בעיקרו של דבר עניין שנולד מתוך המערכת התעשייתית. ברור לגמרי שהדיבור שהוא חביב, הוא יוצר איזו תחושה של אנחנו מדברים על, כן, על דברים שכולנו, איך אפשר שלא לתמוך בהם? ההתנגדות לובעת משום שאלה שמתנגדים קוראים את הפוליטיקה של העניין הזה. למסחרת האוויר זה, לא, זה לא, חזרת לא. מדינת הרווח. לא, לא, אבל זה לא עניין של למסחרת, זה צורה אחת אפשרית, אפשרות הרבה מאוד צורות אחרות, אבל שים לב, שים לב שמה שעשו כאן עוד יותר, מה שעשו כאן בפועל, בעצם יצרו מכניזם של הסדרה. זאת אומרת, אני חושב שמה שאנחנו מצויים בו היום, בסוף, בתחילת שנות ה-2000, זה מאבק בינלאומי על החזרתם של מנגנוני הסדרה בינלאומיים, שהסיפור האקולוגי הוא אחד מהם. עכשיו, זה שזה פועל בצורה כזאת ולא בצורה אחרת, זה כבר המאבק על איך אתה מחזיר את הוויסות. אבל ברור לגמרי שעצם הדיון, אם אתה עושה פועל בשיטה אחת או בשיטה שנייה, כדי להקטין את פליטת גזי החממה, אתה בעצם רק עשית דבר אחד ברור. אתה הכנסת היגיון מבסס אל תוך המערכת, ואכן אגב, יש ויכוח נוראי שבתוך ארצות הברית, של ויכוח בין קלינטון לשוואצנגר. שוואצנגר נחשב לנורא ירוק, בעל, כאילו, אבל מה הרעיון שלו? הוא אומר, ירוק בתחומי מדינה, לא, הוא לא רוצה הסדרה פדרלית. קלינטון למשל אמר לו, לא, לא, לא. אנחנו צריכים הסדרה, אבל הסדרה שהיא פדרלית. זאת אומרת, זאת אומרת, המבחן הוא היום, האם הטענה, האם המעבר... ובוש בכלל התנגד לנו. איך? ובכלל הממשל... כן, בממשל בוש אמרת, עזבו אותי בכלל, בכלל, במובן הזה שוואצנגר נוקט באיזו אסטרטגיית ביניים. הוא אומר, תשמעו, זה נורך, יש לזה אפיל, אנשים כל כך מתפעלים מזה, אז אוקיי, אבל בואו נעקר את זה. תראו, אותו דבר, זה שאלת החובות של אפריקה. אז נכון, שוב, אפשר קצת לטעות, כי זה מופיע עם מופעי רוק ולייב אייד וכל הדברים האלה. אבל לא צריך לטעות. מדובר פה בעצם על ניסיון שהוא רחב מאוד, שהוא מתרחש בזירות שונות, להחזיר, להחזיר את מערכי הוויסות הבינלאומיים. זה היום לב ליבה, או אם מי שרוצה לקרוא חלק ניכר מהפוליטיקה של ימינו, שהוא עטוף להרבה מאוד סעיפים שלנו. אבל זה לב העניין. אחרי 30 שנות נאו-ליברליזם, בעצם כשם שמתחילה המערכת בתוך המדינות עצמה לשאול כמה שאלות, ככל שתהליכי ההדרה והביזה וההתרוששות של שכבות רחבות יוצרות תוקף לאיזו שאלה על השירותים החברתיים בתוך המדינות השונות, מתחילה גם להישאל השאלה, על מה עושים עם מערכי הוויסות, או איך מכוננים מחדש צורות מסוימות. אגב, כל הדיון הזה הוא מאוד ראשוני, ההצעות הן מאוד ראשוניות וחלקיות, מאוד מאוד לא מספקות, אבל נדמה לי שכדאי לשים לב לעניין הזה, שהדיון על איזה בניית מערכי הסדרה מדינתיים ובינלאומיים מתחיל לעלות חזרה על סדר היום, ובתוך הדיון הזה נדמה לי שתמונה לב ליבו של אותו דבר שאיתו התחלתי, זה הסתירה בין הסדר הקפיטליסטי לסדר התעשייתי, ומערכי הוויסות בעצם מכונים ורוצים לעשות את אותו דבר שהיה לנו איתו כבר ניסיון, שהוביל את המין האנושי כנראה לדור הכי מהיר של הצמיחה, ושלא שזה הדור שלך נשמע את העולם השנייה, יש איזה ניסיון מחודש, שבנוי מתוך אותה, מתוך פיצול אותה סתירה והגדרת משמעויותיה ומציאת פתרון לאותן משמעויות. תודה.